מי באמת מנצח במלחמת איראן? עד כה, ואנחנו צריכים לומר, אנחנו בין היום השישי לשביעי למלחמה. אני חושב שישראל עושה משהו שעוד ילמד בהרבה מקומות בעולם, באקדמיות, בהיסטוריה, במה שנעשה כבר. אני מדבר על מה שנעשה, על איך להמשיך תכף נאמר לך, אבל מכת הפתיחה, הפגיעה בבחירים, ההתייחסות למדינה הזו כאל ארגון טרור. זאת אומרת, שום מלחמה לא נפתחה בחיסול של ההנהגה. תמיד היה צבא מול צבא, צבאות בשדה הקרב, בשטח. פה ישראל התייחסה לאיראנים כאל ארגון טרור, חיסלה אותם במיטות. זו הסיבה שמפקד משמורת המהפכה לא הסתתר, כי הוא לא ראה את עצמו כמטרה. זה לא נסראללה, אוקיי? הוא ראה את עצמו חסין. והאיראנים ידעו שאנחנו מתייחסים אליהם כאל מדינה, והם ידעו שהם חסינים. וזה נשבר באותו ערב, באותו לילה לפנות בוקר, וגם ההנחה שלהם שהם שולטים במשחק השתנתה. הם לא האמינו שישראל באמת תתקוף. כי הם העריכו, הם שמעו פה את הטלוויזיה ואת הפרשנים שאומרים, אי אפשר לבד. וקמנו לגורלנו, ועשינו את זה. ומבחינת תזמון ואופי המטרות, ועוגת השכבות של המתקפה הזו, זה בלתי נתפס. ואני חושב שאנחנו עדיין לא יודעים את תמונת הקרב. אין לך מושג. איך אתה יכול להתעדכן על תמונת הקרב? אתה קורא חדשות, אתה רואה טלגרמים וכו', ואיראנים גם, וגם אם אתה ערביסט, אתה בכל האתרים הערבים, אין לך מושג מה קורה שם. הערכה שלי, המכה שהם חטפו הרבה יותר גדולה, וזו הסיבה שמדברים כרגע על הפלת השלטון. אני אמרתי במשך שנים, הפלת השלטון באיראן זו התרופה לפצצה הגרעינית. זה הפתרון היחידי. אני לא אוהב להשתמש במונחים של פתרון, כי אני חושב שבמזרח התיכון כמעט אין פתרונות, אבל אם אתה רוצה באמת לסיים איום, שהוא איום קיומי, אתה צריך קודם כל לפגוע בשלטון. כי אם ריסקת את כל תוכנית הגרעין לאפר ואבק, אין סיכוי שהאיום ייעלם. כי שלטון האייתולות הוא שלטון שרואה את עצמו כנוקם על מותו של עלי, על רצחו של עלי ושני בניו חסן וחוסיין נכדיו של הנביא מוחמד, שזה הפיצול המכונן של האסלאם, השיעה והסונה. ומי שלא מבין את זה לא מבין אסלאם. והאסלאם תמיד יתנגש. עלי חמינאי שעכשיו יושב בבונקר שלו, יש לו חזון של מהדי, חזון של משיח, שהוא בעצם יביא את המהדי. הוא עצמו אייתולlah, רוח אללה, הוא רוח אלוהים, הוא פסוקי האל, זה משהו אפילו שדומה לנצרות, של בין האלוהים. הוא לא יכול לעשות טעויות, הוא הולך למטרה שלו. הוא יביא את הישועה לאסלאם בזה שהוא ישחט את כל הסונים, 90% מהמוסלמים, שמה זה אנחנו לעומתם, אנחנו כלום. ויביא את המהדי, אותו משיח נעלם, כדי לתקן את העוול שנעשה לפני 1345 שנה, שבית אומיה רצחו את עלי ואת שני נכדי הנביא. ושם הייתה צריכה להיות הירושה של האסלאם. זהו. ועד שזה לא יקרה, הם לא יפסיקו לחלום. לכן אם אתה לוקח גרעין ממדינה כזו, אך טבעי, שהם יתארגנו במה שאפשר, והם לא טיפשים, הם חכמים. אז קודם כל, הדבר הזה שאתה מדבר עליו בנוגע לאיך שהם מסתכלים על עצמם ועל הנצח בכלל, זה משהו שקשה לכל הישראלים לתפוס. אבל נגעת במשהו, אמרת בעצם שזה סוף של עידן של פחד, למעשה. לא ידענו מה יש שם, עכשיו אנחנו יודעים. נכון. וזה ממש לא כמו שזה היה נראה. אתה יודע, זה מצחיק, אנחנו בדיוק נקרא בשבת פרשת המרגלים. הריגול הראשון, תשמע, זה הריגול הראשון בעולם. הקדוש ברוך הוא מבטיח להם את ארץ ישראל. למה אתה שולח מרגלים? מה, אתה לא סומך על המילה שלי? הוא אומר למשה, שלח לך. אתה לא בטוח? יש כזה פתגם ברוחניות, בחז"ל אומרים, בדרך בו אדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה רוצה? לך. זה הסיפור שלך, זה הבחירה שלך, אי אפשר לגוע לך בבחירה. משה שולח, הוא שולח 12 מרגלים מכל שבט, הטופ שבטופ. הוא אומר להם כזה דבר, תגידו לי מה יש בארץ ישראל. יש בה ערים בצורות, יש בה עצים, יש בה עם חזק או חלש, מה יש בה? הם חוזרים ואומרים, ארץ זבת חלב ודבש וארץ טובה, אפס, אולם, אז העם יושב שם. רגע, מי ביקש לך פרשנות? מה, אתה עיתונאי או פרשן? זה בדיוק מה שקורה לנו בחדשות. כן. ביקשו לך להגיד מה יש באיראן. מה יש באיראן? פצצה גרעינית, שלטון האייתולות, סנקציות, כסף, נפט, גז. מי אמר לך שאתה לא יכול? מאיפה הפרשנות הזו שאני לא יכול? ותדע, העונשים הכי גדולים שקיבל עם ישראל זה רק בגלל פרשת המרגלים, שהם הוציאו דיבת הארץ. ומאז זה 9 באב, כל פעם 9 באב זה על זה. ורק כלב בן יפונה ויהושע בן נון אמרו, לא,
נוכל. טובה הארץ מאוד מאוד, רוח אחרת היה לכלב בן יפונה. זה מה שקורה עכשיו. אנחנו הפסקנו להאמין לתפיסה של המרגלים שהיינו בעיניהם כחגבים. נכנסו לארץ, ראו אנשים ענקים. כן. ראו כל היום הלוויות. וואי, איזה מקום עם הלוויות. הקדוש ברוך הוא סיבב הלוויות כדי שלא יסתכלו עליכם. אתה לא יודע איך מגלגלים את העולם. אם אתה בעיניך כחגב, אז אתה מתנהג כמו חגב. אם אתה בעיניך מעצמה, אתה מעצמה. ישראל היא מעצמה בפוטנציאל. אני מאוד מעודד, כי הרי אני טוען שגן הניצחון נעלם לנו. ואני טוען שאנחנו לא יודעים לנצח בשכונה. והנה זה מתחיל להיראות טוב, אבל תזכורת, 6 הימים. ב6 ימים ריסקנו 3 חילות אוויר של כל מדינות ערב סביבנו, כבשנו את השטחים, את הגולן, את יהודה ושומרון ואת סיני, ולא ידענו לתחזק את הניצחון הזה. אם ניצחת ב67, איך 7 לאוקטובר קרה? שימור הניצחון הוא העניין. עכשיו אנחנו בתוך מהלך של קרב שאמרנו אנחנו לא יודעים את רובו, ואני מעריך שהוא יותר לטובתנו מאשר אנחנו רואים. השאלה היא איך זה יסתיים. האם אתה מסיים את זה עם הפלת שלטון, או שאתה עושה הסכם עם השלטון? מי שחותר להסכם השלטון הזה, מכשיר אותו, נותן לו פוליסת ביטוח, כי מבחינת האנשים האלה לא מעניין אותם גרעין. מעניין אותם רק שימור המהפכה. משמורות המהפכה. קודם כל, אנחנו הרי מדברים על ניצחון, מי באמת מנצח את המלחמה. קודם כל, אתה בעצם נגעת בפרשת המרגלים, מעניין שמה שקרה שם היה בעצם מעשה ריגול על ידי המוסד, איך הם נכנסו שם לתוך איך הם הרגו מדעני גרעין במיטות. זה דברים בלתי יאמנו. אבל הניצחון פה אולי יותר ברור לך ממה שלי הוא ברור, אני לא בטוח שאני רואה ניצחון עדיין. תראה, אז יכול להיות שאני קצת יותר מתלהב ואתה יותר חשדן, וזה בטח אתה יותר צודק, אני אומר לך למה. כי הניסיון הוכיח, אני כותב את זה בספר שלי בפרק האחרון, הניצחון הנעלם, הגן הנעלם. הספר פה מאחוריך. נו, מה אתה אומר עליו? זה קראת כבר? ספר מדהים. התחלתי לעיין. יפה. יש לך כבר קומיק שאתה כבר יכול... נכון, גם כן, כן. הגרסת ילדים עוברת תמיד יותר טוב למבוגרים. כן. תראה, איפשהו לפני שנת 67, איבדנו את הגן הזה שקוראים לו גן הניצחון. עצם זה שב-67, מספר לי זקן פלסטיני מזרח ירושלים, שהם כבר ברחו ליריחו, אחרי כיבוש העיר העתיקה, מגיע להם ג'יפ של פיקוד מרכז, ואומר להם, תחזרו. מה תחזרו? מה תחזרו? תטבחו בנו, זה מלחמה. חזרו, קיבלו את המפתחות להר הבית. כבר ב-67 נעלם לך הגן של הניצחון. החותמת הראשונה הייתה בשלום עם מצרים. אמר אנואר סאדאת, באתי ליהודים ונתתי להם את הסחורה שהכי יקרה להם, ולקחתי את הסחורה שהכי יקרה לנו. נתתי ליהודים נייר ולקחתי אדמה. אנחנו לא יודעים להעריך את האדמה. אנחנו לא יודעים מה ערך האדמה. אנחנו גם לא יודעים מה זה ערך ניצחון בשכונה. זו הסיבה שאנחנו בעזה מתבוססים. ולכן לניצחון יש כללים. בסיפור של איראן, כיוון שזו לא מדינה בגבולנו, יש לנו יכולת להתגבר על הדפיקה הגנטית הזו שאין לנו את גן הניצחון. אבל עדיין צריך לעשות את זה. איך? בהפלת המשטר. אתה אמרת בעצם שבשונה מהפלת המשטר, עניין החתירה להסכם הוא טעות בהקשר של ניצחון. אבל מדברים על זה כל כך הרבה, רוב שאר המנהיגים. אין בעצם אולי איזשהו מהלך צבאי גדול בהיסטוריה שלא הסתיים בהסכם. תראה לי את בשכונה, בוא תראה, כל המלחמות, גם מלחמת איראן-עיראק, נגמרה בהסכם אחרי שאף צד לא השיג את מה שהוא רצה. נכון. 8 שנים של מלחמה, יש אומרים 1,300,000, 1,500,000, 1,200,000, מה זה משנה, הרוגים, כשחומני אמר, אני חייב לשתות את כוס התרעלה. אני חייב לחתום את ההסכם. במזרח התיכון הסכמים זה משהו אחר לגמרי. ההסכם הראשון שנחתם באסלאם, אתה בטח יודע אותו את זה משיחותיך עם המזרחנים, הסכם חודייביה, מוחמד עושה משפחה שלו הסכם שיפסיקו לתקוף אותו. הוא מתחזק, עושה הסכם. כמה הסכמים עלינו בעזה? היה לנו את הסכם אוסלו. אני הייתי בעד אוסלו. אני ישבתי בלשכה של ערפאת. אני מאלה שאת הקומתה האדומה שלי נתתי לחבר שלי נאסר. מהמשמר הנשיאותי, והחזיר לי אותה, אמר לי, אנחנו לא ראויים. עשינו המון הסכמים, אבל הסכמים בסופו של דבר במזרח התיכון סופם להיות מופרים. הסכם בסוף מלחמה יכול להיות אם הוא הסכם כניעה. שוב, יכול להיות אם הוא הסכם כניעה. היו לנו הסכמי הפסקת האש ב-74 אחרי מלחמת יום כיפור עם הסורים בגולן. היו גם הסכמי הפסקת האש עם מצרים בגבול עזה לאחר מלחמת השחרור. אני לא מדבר על כאלה הסכמים. הסכם עם מדינה כזו זה בעצם, הרי מה הראייה המערבית של הסכם? כן. אם אני ואתה עכשיו שני שכנים. יש לנו גינה ואנחנו אוהבים על הגדר. ואנחנו אוהבים כל הזמן, ואתה הורג אותי ואני הורג אותך ויורים וזה. יום אחד אנחנו מחליטים לעשות שלום.
עצם ההסכם זה זה שאתה מכיר בי, ואני מכיר בך, ואנחנו חותכים. ערפאת אמר לי, אתם עושים הסכם כדי לחלוק. אנחנו עושים הסכם כדי שאתה לא תהיה פה. אני ואתה, במערב, עושים הסכם, עצם ההסכם הוא הכרה, אני מכיר בך, ואתה מכיר בזכות שלי. אם הסכמנו, סבבה, זה חלוקה, זה סטל, אתה עושה סטלמנט, יישוב של הסכסוך. זה במערב. במזרח, ההסכם הוא בעצם עצירה של מלחמה בתוקף יחסי הכוחות, כדי שאחר כך כל אחד יעשה את השיקולים שלו וימשיך להילחם. יש הסכמים שאני כן יכול לבוא לחתום אותך, אבל זה הסכמי קנייה. זאת אומרת שאתה תחתום על הברכיים, שהשלטון האיראני יחתום, שהוא יתלה את עצמו. בוא נראה, יכול להיות. כל הסכם אחר הוא תעודת ביטוח לשלטון האייתולות, כי כמו שאמרתי לך, ההסכם הוא בעצם הענקת לגיטימציה לשני צדדי ההסכם. למה זה רע? מהנקודת מבט שלך, כי כן בכל זאת מערבי, אתה בתמיכה של ארצות הברית כרגע, אתה צריך תמיכה גלובלית, אז למה רע להיות בצד הזה, ואיך נראה ניצחון בשפה שלך? אז קודם כל אני אומר את זה הרבה, ואתה יודע שזו התיאוריה שלי, שהמערב לא מבין את המזרח. כן. מערב לא מבין מזרח, וכך נפתח גם הפרקים הראשונים, שבעצם, ועם הרבה סיפורים, כמה אנחנו לא מבינים. תראה את כל הטעויות של האמריקאים באזור, תראה את הטעויות שלהם עם איראן, שאמרו לקרטר על חומייני, הוא אמר, הוא קומוניסט? אמרו לו, יאללה, בסדר. חומייני, אתמול דיברתי עם חוקר מצרי, שהוא בעצמו היה באל-קאידה. הוא היה טרוריסט. והיום הוא מלמד את כל היחידות המיוחדות בארצות הברית מה זה טרור. והוא אומר לי, בתור נער אני זוכר את התמונה של מטוס אייר פרנס, נוחת בטהרן, ויוצא ממנו חומייני מהגלות בצרפת. הצרפתים ערכו את חומייני. כן. כי הוא גולה, ונתנו לו לחזור, ואז הייתה הפיכה. וכל הסוציאליסטים, מעמד הפועלים, מעמד הביניים, אנשי הבזר, שמאל, דתות אחרות שחברו לחומייני, נשחטו ונטבחו ברגע שהמהפכה התחילה, המהפכה האסלאמית התחילה להשתלט ולהעיף את השאה. זה הסיפור, ולכן אנחנו לא מבינים את המערב. האמריקאים עושים טעויות, פלשו ב-2003 לעיראק. כן, אלה הדוגמאות הכי טובות. אפגניסטן, עכשיו. זה מה שאני לא הייתי רוצה שיקרה עכשיו, שיתקע שם שנים סתם. יפה. אז מצוין. אז כדי שזה לא יקרה, וזו מדינה גדולה, ואין לנו שאיפות במדינה הזו לשלוט, זה לא המדינה שסבא שלי וסבתא שלך התפללו עם השנים לבוא לא, אין לנו שם. כן, אני רוצה שלא יהיה שם איום. כל עוד השלטון קיים באינדוקטרינציה שלו, שאתה הבעיה של העולם, למרות שאנחנו לא הבעיה שלהם, הם עושים עלינו סיבוב, כמו שהסברתי לך, בדרך לסעודיה וכו'. כל עוד השלטון הזה קיים שם, אתה תהיה בסכנה. גם אם אין לו כלום, גם אם יש לו רק מטאטא שיורה, גם אם החרבת לו את הכל, תתחיל שם מערכת הפקת לקחים של שיעים אסלאמים, שיכשירו את הדרך לזה שמקרה כזה לא יקרה עוד פעם. אז התוכנית תהיה יותר סודית, ואם יסתירו את זה, ואז אתה תגלה פצצה עוד 15 שנה. מה עשית לילדים שלך? שימרת להם את אותה בעיה. ההפך, הרדמת אותם. ולכן, זה חייב להסתיים בהפלת השלטון. את זה האמריקנים לא מבינים. אבל יש משהו יפה בשלטון, בסיפור של טראמפ. מעבר שהוא קופצני או הפכפך, אני לא יודע לפרש אותו, לא מצליח. כן. הוא מקשיב לנו. זה שהוא הביא תוכנית ההגירה, וישראל לא הרימה אותה, בחייה לדורות. גם עכשיו, לדעתי, כשהוא רואה שישראל צודקת בסיפור האיראני, הוא הולך על העניין של הפלת השלטון. הוא רוצה לתת את הכדור האחרון לחמינאי. הוא מבין שזה מוצלח. אם זה לא יקרה, לא ניצחנו. ואם זה יקרה, יש עוד דרך לניצחון. שוב, בבקשה, ניצחון. זאת אומרת, אתה רוצה שלא יהיה גרעין, נפיל את המשטר. אני רוצה, אני מכיר את האפקט של השכונה הזו, מה הם עשו לנו פה 20 שנה. ברור, אתה אני. זאת אומרת, אנחנו רוצים, ישראל רוצה. ישראל צריכה לדרוש, שוב, אני לא יועץ ולא כלום, אני אומר לכם מבחינה של מזרחן. באדם שמכיר את המזרח התיכון, את הדינמיקות. זה כמו שאתה בא עכשיו לרופא, אתה אומר לי, תקשיב, יש לי עכשיו איזה בעיה ברגל. האמת שתמיד מדמים את הפרשנים לענייני ערבים כרופאים. תמיד שואלים אותי מה המצב של חמינאי ומה המצב של ארדואן, אני צריך להיות רופא. שאלתי במשקה של ערפאת, אמרו לי, הוא מת, הוא חי, הוא זה, לא יודע. מצד שני, אנחנו כן דומים לרופאים, המזרחנים, שהם באים שמים דיאגנוזה. אומרים, תקשיבו, זה בעיה, מחלה אוטואימונית. אתה אומר, אבל רק לא כואב לי. אחי, מה אני אגיד לך? אני מביא לאולפן דיאגנוזה.
לכן היא לא ימין ולא שמאל. אני תמיד אומר, הבנת המזרח התיכון זה לא ימין ולא שמאל, זה דחקה אחת גדולה. עובדים על כולנו פה עם הימין והשמאל. כי גם ימין וגם שמאל טועים בהבנת המזרח התיכון, גם ימין וגם שמאל יש להם את השטח המת בהבנת המזרח התיכון. ולכן זה לא משנה, זה פה תפיסה סוציאליסטית, אולי כלכלית. אפילו גם זה הפוך בין ימין ושמאל. מצחיק אותי. לכן, ואתה יכול לראות את זה בהרצאות שלי, באנשים שרואים את התכנים שלי, מגוון לחלוטין. ולכן, פה, בקטע הזה, הייתי אומר שאם טראמפ יבוא איתנו וילך על המדרגות האלה של להוריד את השלטון, אז אנחנו יכולים להיות בטוחים. אם לא, אז טעינו. עכשיו האמריקאים, אמרתי לך, יש איזה יתרון, הם קצת מקשיבים לנו. אם הם לא יקשיבו לנו, ונאמר עכשיו יעשו הסכם כניעה כביכול, אני לא יכול להאמין להסכם כזה. כי כל השיעה היא תקיה. תקיה זה הסתוות, זה העמדת פנים, זה לחיות כמו אנוסים, הם אלופים בזה. כן. אז לא להאמין לזה. אז אם אנחנו לא רוצים הסכם, אנחנו רוצים באמת את טובת ישראל. זו משם שאלתי. אתה מבין? אז אם את טובת ישראל אנחנו פשוט צריכים להמשיך עכשיו. לא להכריז על זה. שוב, אני מבין שלישראל קשה להכריז על הפלת שלטון. מדינה קטנה תכריז על הפלת שלטון במדינה פי 60 ממנה, למרות שאני יודע מה האוכלוסייה חושבת. יש לי סדרה ביוטיוב, קוראים לה סלאם איראן. פגשתי איראנים. אתה יודע מה זה לפגוש את העם האיראני? אתה בשבילך, אתה תראה אותם, אתה תראה אנשי העולם הגדול, אתה תראה אנשים פתוחים, אחרים. זה לא שבטי ערב, זה הפרסים. זה אנשים שיש להם 18 מקאמים במוזיקה, באומנות, בארכיטקטורה. אתה יודע מה זה שטיח פרסי? אתה יודע מה זה בד פרסי? מה זה פיסטוק פרסי? מה זה תבלינים? איזה ריחות, איזה צבעים. נסיכות פרסיות היו הנסיכות הכי יפות במזרח התיכון. הארכיטקטורה הפרסית, מה שכתוב במגילת אסתר, על גלילי שש, בוץ וארגמן, זה היופי של הארכיטקטורה. זה לא הבדואים ממדינות ערב, די, שוחטים עם גמלים. זה משהו אחר לגמרי. זה עם מפואר שיש לו מיתולוגיה, סמל של האריה, שאנחנו שמנו את הסמל של האריה של עם כלבי, הם אמרו, מה זה שלנו? יש להם הרי את הדגל של איראן החופשית, שזה אריה אדם, זה דמות מיתולוגית, קוראים לזה ארש. שתחשוב שאיראן לפני 4,000 שנה, במלכות קורש, הייתה שם עיר הבירה פרספוליס, זה היה פאר הארכיטקטורה. זה היה כמו יוון העתיקה, מיתולוגיה ופילוסופיה ומתמטיקה ושחמט ויין. אתה חושב שהצעירים של זה לא מתגעגעים לזה? זה לא ערבים בלי זהות שסדאם חוסן שוחט בהם ובסיסי מספר להם שפעם היה פרעונים. מדובר בעם אחר, מודע לחלוטין. והוא עכשיו כוח העזר שלך. זאת אומרת, ישראל לא צריכה להכריז על הפלת השלטון, אבל תביא את השלטון לכזה מצב שכל הציבור יכול לעלות כבר על הפרלמנט ולעלות. למה לדוגמה לא תקפנו את הפרלמנט? למה לא חיסלנו את עלי חמינאי? למה? והיינו בעינינו כחגבים. אני רואה את עצמי כחגב. אז נתתי עקיצה, אז וואו. לך על זה. שבור את מחסום הפחד. תלך הלאה. אם היינו, הרי כבר הורדת הרמטכ"ל, הורדת את חוסיין סלמי, שהוא איש המבצעים של משמרות המהפכה. חמינאי עכשיו זה בין 86, נכון? יש לו $100 מיליארד. נכון? יש לו חלום משיחי להביא את המהדי, אבל תן שם. זו אמירה. ומה, הם היו מתנהגים אחרת? אותו דבר. המכה היא מכה. יש פה עניין דיפלומטי, כביכול אסור להרוג אותו, כי זה מסמן משהו, ואז מפחדים. מי מכיר בשלטון הזה? שלטון שעלה בהפיכה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו. אמן. אמרת, אמן, בעולם הבא אתה תראה איזה אור יפה יהיה לך. האמן הזה, זה נצחי עכשיו. אוקיי, בוא נגיד רגע, שבעצם אנחנו מקליטים כרגע פרק שני. מה שקרה זה שביום חמישי שעבר, היינו פה, הקלטנו פרק. באתי אליך ועשינו את הפודקאסט ודיברנו על ניצחון ומלחמה ופלסטינים והכל. כן. ובין היתר גם קטע מאוד מאוד יפה על יהדות, נכון, ועל האהבה אליה ותשובה. נכון, על ישראליות. וכולם יודעים מה קרה. זאת אומרת, בחמישי, באמצע הלילה, כאילו לשישי. אגב, נשארתי ערד 1-2, כי ידענו שאתה יודע, ואז נרדמתי ב-2. ובאיזה 5:30-6, אני קם, אשתי אומרת לי, וואי, איזה ילד ברח לגינה בבוקר. כן. אני רץ, ואז אחד השכנים אומר לי, תגיד, מה, אתה לא בשידור? אני אומר לו, למה? הוא אומר, הייתה מתקפה. אתה מבין? זהו, וכך קלטתי שנכנסתי לאולפן. ואז הבנו כמה אנחנו בעצם קמנו למציאות חדשה. הפרק לא מאוד רלוונטי כרגע, ולכן... אבל הוא יהיה רלוונטי, אפשר להתחיל עם זה, ואחר כך אתה... בדיוק, אז מה שקורה זה שאנחנו בעצם מקליטים עכשיו פרק רלוונטי למלחמה, אבל אם תחזור לפרק הקודם שהקלטנו ביום חמישי, אמרתי לך שהפלת השלטון היא זה. לגמרי. אגב, זה כמו בעזה, לכולם ברור אחרי טבח 7 לאוקטובר, שהפלת שלטון חמאס, זה העניין. למה? אתה אומר, תשמע, עכשיו לקחת את כל הקלאצ'ים מכל החמאס. את כל המנהרות מילאת בבטון, במים. אין מנהרות בעזה,
אין קלצ'ניקובים, אין כלום. חמאס תשלטו. מה יש לך אחרי שנה, שנתיים שם? ברור, כן. אותה תיאוריית ג'יהאד, הם ילמדו את הילדים שלהם ג'יהאד, הם מרוגטקה יעשו נשק וזהו. כן. אותו דבר באיראן. מה שונה איראן מחמאס? חד משמעית. ואני רוצה שניכנס עכשיו, אז קודם כל, הפרק יהיה, הוא יצא, ואנחנו נראה מה אנחנו עושים איתו, אולי אפילו פה, נבין את זה בהמשך. אני רוצה שנבין עכשיו גם לגבי המתקפה עצמה, מה אתה חושב? כי היא הייתה מטורפת. פנומנלית. פנומנלית גם ברמת כמה לא ידענו שיודעים. זאת אומרת, זו הפתעה מאוד גדולה. גם זה וגם איך, אתה אומר שאנחנו צריכים בעצם להפיל את המשטר, את המנהיגים, זאת אומרת, לחסל את ההנהגה. איך עושים את זה? אז כאילו זה מתקשר גם אחד לשני. אוקיי, אז קודם כל, לפני 25 שנה, 20 שנה, בחמש שנים האלה שבין 25 ל-20 שנה, קורה משהו במודיעין הישראלי. שמתחילים להבין באמת שיש פה מדינה מזרח תיכונית שלא הוגדרה שום איום. אמנם ידענו שהיא מטפחת את חיזבאללה והיא עוזרת לפרוקסים, הקבלני המשנה שלה, החות'ים והמיליציות וכולי. ולא הערכנו עדיין את כוחה, אבל המודיעין מתחיל לקבל את ההבנה שהשפה הפרסית נחוצה למודיעין, לפחות כמו הערבית, אם לא בשלבים מאוחרים יותר ממנה. פה מתחיל העניין. גם המוסד מתחיל לקבל את הצי"ח, המולי המודיעין, זה ציון הידיעה החשובה, איראן. איראן. אני זוכר שפעם הייתי בהרצאה למוסד, אחרי על האסלאם ב-2011, ב-2010, ואמרתי להם, תשמעו, אסלאם באירופה, אמרו לי, זה לא הצי"ח. הצי"ח זה גרעין, איראן. זו הייתה ההבנה, וזו הייתה ההתעוררות המוקדמת שלנו. ברגע שאתה נותן למוסד, שהוא מפעיל במדינת יעד, כמו שזה נקרא, את השיטה המודיעינית, היומנטית, מה שלא הייתה לנו בעזה. בדיוק, זו השאלה, כן. תמיד המוסד אומר, אם היו נותנים לי את עזה כמדינה, אז אין מצב שהיה 7 לאוקטובר. כי תמיד למוסד יש את היומנט. מה זה היומנט? המודיעין האישי, האנושי. אז בעצם מתחילים למפות את איראן, ואז אתה רואה את האוצר המודיעיני. האוצר המודיעיני של איראן זה הריבוד החברתי, ומה שדיברתי לך על המאיסות הזו של הדור הצעיר מהמהפכה, שהוא בכלל מעריץ את ארצות הברית. שאלתי מישהו מהאיראנים שם בסלאם איראן, אבל אתם תמיד צועקים מוות לישראל, ומוות לאמריקה, שטן גדול, אז הוא אומר לי שאצלו באוניברסיטה יש דגל ישראל, דגל ארצות הברית בכניסה, והוא וכמעט רוב הסטודנטים מקפידים שהם נכנסים לעבור מהצד. שמה הם לא ידרכו על זה, כי הם מעריצים אותנו. הם מעריצים את ארצות הברית, הם מעריצים את ישראל, ובזים לשנאה שמנחילים להם מאז שהם ילדים קטנים. זו הריאקציה שלהם. עכשיו, אתה לוקח את הדור הזה, ואתה לוקח את הריבוד האתני בתוך איראן, שיש לך שם אזרים ובלוצ'ים, וערבים, חוואזים, ויש לך פרסים מקוריים, ויש לך קורדים, ויש לך פשטונים. אזרבייג'נים. אזרבייג'נים, אזרים, חמינוי אזרי. כן. 35% הם אזרים. כל הקווים של הגבולות לא חותכים את הקווים האתניים. אז אתה יכול לפעול הרבה. כן. אל תשכח שתמיד היה את הארגון האופוזיציה הזה, מוג'הדין חלק, שגם עבדנו איתו. יש כל מיני, איראן היא אוצר מודיעיני. ולכן ההצלחות המודיעיניות היו, אני אזכיר לך שאחת ההצלחות המודיעיניות הגדולות ביותר היה שישראל פגעה בכור בנתנז, כן. בעזרת הסטוקסנט, שזו הייתה מין תולעת סייברית, שעד היום אף אחד לא יצטרך לפענח את הקוד שלה. חוץ מכמה מילים בתוך הקוד, הדסה, אסתר המלכה. וזה בעצם בסיבוב הצנטריפוגות, הסרקזות, שהן צריכות להיות מתואמות, זה 3,000 כדי להעשיר את האורניום, עשה להם תקלה ושבר את הכל, זה היה בתקופת אחמדינג'אד, זה היה אחד, שם תוכנית הגרעין כמעט נתקעה, זה גרם גם לפיצוצים. יכולת הסייבר שלנו, המודיעינית, ההפעלה האנושית, הביאו אותנו לזה שלא רק אתה יכול להפעיל כטב"מים מתוך איראן, אתה גם יכול לקחת את כל פרויקט ארכיון הכספות. אתה יכול לחסל מדענים. אתה יכול לעשות דברים שהם בלתי נתפסים. אתה יודע, הדימויים שלי ולשלך רצים בראש זה טהרן, הסדרה הזאת טהרן. לא רחוק מהמציאות. כן. זה לא, שוב, יש שם את ההגזמות של מה שנקרא הסוכנת וההוא וזה, ומתאהבת, לא, זה עזוב. מודיעינית, לא רחוק. לא רחוק. לא שאני חושב שיש ישראלים boots on the ground שם, אבל יש לך הפעלות של המון כאלה שרוצים לעזור לישראל. זו תשתית מודיעינית מדהימה. ישראל ניצלה אותה, בנתה אותה, טיפחה אותה,
העלתה אותה לראש הציח, ואנחנו קוצרים את הפירות עכשיו. עכשיו אתה צריך מוח שבא ורותם את הכל ואורז את הכל לכדי מבצע. וזה קרה. וזה קרה. זה מה שהיה. כן, בדיוק. במיוחד, אתה משתמש בטכנולוגיות של היום. לא מדבר על סייבר, אני מדבר על כטב"ם ממסעית. אתה זוכר את החיסול של פחריזאדה, ראש התוכנית, אבי פרויקט הגרעין. כן. עם תת מקלע על עמודים שמופעלים מאיפשהו פה בארץ. כל מיני דברים שאתה לא חלמת. למה? כי יש לך כוח שיתקין את זה, יש לך כוח נאמן. אתה חושב שראינו הכל? לא, בכלל לא. בכלל לא. אם זו החדירה, אז זה דבר שאי אפשר לקחת מהמודיעין שלנו. אתה מבין, זה אותם אנשי מודיעין שכשלו זהו, איך את זה אתה מסביר? זה לא בעיה של מודיעין, זה בעיה של להיכנס לראש. באיראן לא הייתה לנו שאלה. They're gonna do it. הם יעשו את זה. יהיה להם פוצצה, הם לא פריירים. מה לנו עם סינואר? קצת נתן לו פועלים. רוננברג וסינואר יושבים על קפה, עזוב, נו, פועלים, נתן לך קצת. זלזול. לא רק זלזול. את האיראנים כיבדנו בתור אויב, כי פחדנו מהם. את האיראנים נרתענו, אנחנו יודעים שהם אומה לא פריירית. מה חמאס? אמרנו, אלה? אז הנה הוא יוצא עכשיו, הוא צריך כסף ממני, הוא לא יירה. נכנסנו לראש שלהם. פה לא יעזנו להיכנס לראש שלהם. האמנו לאיראנים. האמנו שהאיראנים באים, קמים עלינו לכלותנו. שאיראן אמרה, נשמיד את ישראל, האמנו. שהיוסינואר אמרנו, עזוב, גדר. זה ההבדל. וואו. זה גם... מה זה? זה חוזר לניצחון. אין אויב. שאני נולדתי בשנת 70 בירושלים, ואני בטוח שגם אמרו לך את זה שאתה נולדת. עד שהוא יגדל, ברור. לא יהיה צבא. אתה צבי, תרוץ עם פלסטינים במסיבות טבע. כן. איפה זה? מה זה הדברים האלה? לא רק שהייתי בצבא, לא רק שהייתי 8 שנים בשב"כ, לא הייתי סיקרתי, רוב חיי אני מסקר מלחמות. ב-25 שנות סיקור. רוב החיים שלי, איזה שלום, על מה אתם מדברים? המזרח התיכון הוא מתנגש, המזרח התיכון הוא מקום של מלחמות. לא למכור שטויות, וזה שבא ראש שב"כ ואין לו את הגן של לנצח, אז הוא משמר את המצב. אחד מהלוגויים של השב"כ היה, שומרים על השקט. אני אדאג שלא יהיה לך טרור, אבל ביניהם הם יהרגו, הם יתחמשו. מה עשית בזה? לגמרי. בפרק הנוסף שלנו אנחנו מדברים מלא על זה, אז מאוד רלוונטי. אבל הנה, עניתי לך מה ההבדל בין 7 לאוקטובר, וזה די פשוט. לגמרי. סך הכל להאמין להם. וההקשר של בעצם המכה המדהימה הזאת של המוסד. א', זה מסביר, אמרת את זה במילה, אני אשמח שתרחיב על זה יותר, ההבדל בגישה, בהסתכלות בין ארגון טרור גם למדינה. זאת אומרת, מלכתחילה, כשאתה ניגש למדינה, יש פשוט הסתכלות אחרת. האם זה, וכל מה שאתה מדבר על הגישה של המוסד בכללי, היא מה שהביאה אותנו לנקודה הזאת שאיראן נראית פרוצה לחלוטין? כן, הורדנו את הכפפות. אם היית באמת מתייחס אליהם כאל מדינה, אז היית תוקף עכשיו, לדוגמה, רק את המתקנים הצבאיים. אבל לא עשית את זה. אתה עלית דרגה. אתה בעצם התייחסת לאיראן כמו חיזבאללה. אפילו לא בהתחלה, גם נסראללה נתת לו חסינות שנה ומשהו, עד שהפעלת את הביפרים ונתת את המכה. יש לנו פחד, כי אנחנו מקבלים את הסמכות שלהם. הם לא נבחרו בסמכות. אלה רוצחים שהשתלטו על אנשים שיכול להיות שהיו רוצים לחיות בסדר. לאיראנים אני מאמין. ברחוב הערבי זה פחות או יותר. העזתים אני בכלל לא מאמין. אבל עדיין אני מאמין שהם עלו בכוח. אין לגיטימציה לשלטונות האלה. אין להם, לא בעיניהם מדינות ערב. אם מוחמד בן סלמן הגדיר את חמינאי כהיטלר בן זמננו, אם העולם הערבי רואה באיראנים ככאלה שבסופו של דבר את הפצצה הראשונה שלהם ישליחו על מקה, אז אין לגיטימציה פה. אנחנו סתם משחקים משחק של לגיטימציה. הם כל הזמן אומרים, אנחנו נשמיד את ישראל. ישות ציונית, הם לא אומרים ישראל. אז למה אני אתן לגיטימציה למי שלא נותן לי לגיטימציה? כן. עכשיו איך זה נראה? ברור. הם ראו בנו פריירים. בסופו של דבר זה עבד לטובתנו, כי זה היה תרגיל הרדמה. כי הם גם אמרו, ישראל לא תתקוף. היא לא תתקוף. איראן גם הייתה מין מדינה שתמיד אמרה, אנחנו לא מתערבים. חות'ים שהתערבו עם איתם, עיראקים, חיזבאללה איתם, אנחנו לא. משנת 88, שבה נסתיימה, כן, אוגוסט 88, הסתיימה מלחמת איראן-עיראק, וזהו, יותר לא היו הפצצות בטהרן, טהרן זה עיר בטוחה. קצת חיסולי מדענים בשנים האחרונות, וזהו. פתאום, זה קורה. למה זה קורה? כי ישראל בעצם הורידה את הכפפות והתייחסה למדינה הזו כאל מדינה שנחטפה על ידי ארגון טרור. וככה צריך להתייחס אליה. וואו. למה לחמינאי יש חסינות בבונקר? לגמרי.
אני רוצה להחזיר אותך לעניין הניצחון, שזה גם חיסול בעצם של חמינאי, אני אשמח להבין יותר איך עושים את זה ומה ולמה והאם והכל, אבל בהקשר הזה של ניצחון למול הסכם, אתה רואה אותנו לא נגררים פה לשנים, כל תרחיש פה כרגע אפשרי. קודם כל צריך להיזהר, לא נגרר לשנים, אתה לא יכול להחזיק שנים כזה דבר. אנחנו כבר שנים בעזה. כן, נכון. עם ההבדל שהראית, כן. אבל בעזה גם, אני בתחילת המלחמה הייתי אצלך ואמרתי לך, את עזה אתה לא יכול להחזיק, כי אתה, קודם כל, א' ב' בכל קרב, עזה, איראן, מה מפעילים נגדי? הרי ברור לך שמה שמלפילים עליך בעזה זה, יש לי חטופים שלך אצלי, כן. ואני עושה איתך התשה ברחובות. נכון? אני מחביא אותם. כן. עיקר המלחמה בעזה זה זה שהחטופים שלך אצלי, ואני לא נכנע עד שאתה לא מעלים אותי. משכו אותנו פנימה לקרב אינסופי, כן. באיראן, גם יש להם עניין של התשה, כי הם הלכו בהתשה עם סדאם חוסיין גם למלחמה, והם גם יכולים את זה. אז מה האלמנט השונה ומה דומה? באיראן, אתה לא תוכל להחזיק התשה. לא תוכל להחזיק התשה. כי ברגע, היום אתה במצב שאם אתה מפסיק, הם מפסיקים. נכון? כן. הם אומרים את זה. אם יהיה הפסקת, אתה יכול לצאת תמיד בהפסקת אש לדבר הזה. השאלה אם מטרותיך הושגו. מטרות המלחמה כרגע זה השמדת הגרעין, הטילים הארוכי טווח, והפלת משטר נגיד שזה by product. בונוס. בונוס או תופעת לוואי. כן. קוראים לזה בשפה התתית גרמה. אתה גורם לזה לקרות. אוקיי? בוא נאסוף את האלמנט השלישי. עכשיו אתה כבר במצב טוב. למה? נתת מכה, אתה כבר בנקודת, אתה יכול לצאת. אתה יכול לצאת עכשיו, זה כמו אתה יכול לצאת ו-70% מתאוותך בידך. כן, נניח עכשיו אומרים... 70%. אנחנו במצב טוב. כן, בוודאי, הם אומרים, האיראנים, הם מוצאים משלחות, רוצים הפסקה. אם עכשיו אומרים להם, אוקיי, תחתמו שלא יהיה לכם גרעין, אנחנו נפרק את הגרעין. נעשה מעשה קדאפי. כמו שהוא פירק כביכול, לא משנה שהוא עשה ביזנס על העולם. כן. בסדר. נעשה מעשה קדאפי. רק תעצרו אותנו. תעצרו, אנחנו שנייה לפני גב לקיר. זאת תהיה טעות, אבל עדיין זו נקודת יציאה. לכן, להיגרר למלחמת התשה, זה אפשרי, אבל זה בידיך. אל תיגרר למלחמת התשה, ודאי וודאי, אתה לא יכול להחזיק ככה. תשמע, אנחנו בימים... זה המטרה שלהם. איך אומר לי חבר שלי, אני לא יכול להחזיק בשעות שינה ככה, כי מה זאת אומרת? מה מדבר איתך על עסקים, על בתי ספר? בסדר, אז עכשיו שבוע עם הילדים, וקצת קיץ, ובבית, עוד שבוע, בסדר, אבל הלו, לאן זה הולך? מדינה לא יכולה להתנהל ככה, ודאי. גם לא יכולה להתנהל עם פגיעה בבית חולים סורוקה, היא לא יכולה לפספס טיל, אם עושים את המקסימום, אבל תבין, אתה לא יכול לספוק טילים כאלה, זה לא קסמים. ברור, בוודאי ובוודאי. לכן, אלו אלמנטים שיזהירו אותנו מלהיכנס להתשה. לא יכול להיות פה התשה, כי המדינות האלה לא, המבצע הזה לא התחיל כמבצע של התשה. גם אם התחלת במבצע של זבנג וגמרנו, והצלחת 80%, עצור שם. אבל פה אני בא ואומר, חכה. המהפכים יכולים להיות, אני מדבר בממדים של ימין. של ימים. איך? החלטה. זה הכל, זה רק החלטה. מה, איזו? להגביר. איך אומרים? לתת עוד קנק, עוד לעלות מדרגה. איך? טיל ראשון בפרלמנט, בכל המועצות המקומיות. תבין, ברגע שאזרח איראני, בפריפריה, בתבריז, בקרמנשה, באספהאן, בשירז, יראה שהבית כלא הופצץ ומטה המודיעין הופצץ, ויש חיילים הרוגים ממשמרות המהפכה, ואתה יכול ללכת ברחוב בלי חיג'אב, נגמר הסיפור. העיר הזו השתחררה. נגמר. הם ייכנסו פנימה, בדיוק כמו אצל אסד. ייכנסו לבית המושל, ייכנסו לבית המוחברת, יוציאו את התיקים, יבעירו, זהו, איפוס. זה מה שקרה בסוריה, צריך לקרות אותו דבר. אלה יעשו את זה לבד. מתי שהם יהיו בטוחים? כמה נשאר לך? כמה נשאר לך? נכון שאיראן היא מדינה גדולה. תן מכות בסמלי שלטון, מה שאתה עושה כבר בימים האחרונים. תראה לי יותר באמת אתה מדבר על אחוזים, זה נורא קל ככה למדוד, אתה מדבר על לצורך העניין, 100% זה הרגע הזה שדיברת שאנחנו מתחילים להפציץ את הפרלמנט, 100% כרגע, אם תשאל אותי מה הייתי עושה, הייתי מרים את הרף של תקיפת מוסדות, סמלי שלטון. סמלי שלטון. מה עם שדות תעופה? מה עם מעברי גבול? מה עם... בתי חולים. הם פה, הם יורים בבתי חולים. בסדר, אני לא פוגע בבית חולים, אני לא רוצה לפגוע בעם האיראני כרגע. הבנתי. אבל אני לא רוצה. לא, אני רק אומר בהקשר של... אתה לא עושה מידה כמובן. עושים את זה לנו. לא, הם עושים לנו כי אתה לא כמוהם. לא התכוונתי מידה כמידה. אני אומר, זה המטרה שלהם בלהפציץ לנו בית חולים. נכון. זה שאנחנו נגיד, מה קורה פה, ונצא אנחנו... נכון, אז בוא תחשוק שפתיים, תרים את המתקפות. הרי השמיים האווירים פתוחים. ארצות הברית, כן, לא, אני לא יודע, זה אמור לקרות, לא?
לא יודע. אתה רואה את הציבור האמריקאי, מה הוא מדבר? כן, הוא בעד. הוא לא. למה? אני ראיתי סקר ב-CNN שרובם לא רוצים שלאיראן יהיה נשק גרעיני. כן, אבל הם לא רוצים להיכנס למלחמה. בסדר, אבל כולם, מה מדברים על איזה כמה מפציצי B-52 שמקבלים לייק מטראמפ ולהוריד? מי מדבר על פלישה קרקעית? תקיפה אווירית, הם נלחמו בחות'ים עכשיו חודשיים. אף אחד בארצות הברית לא הבין, לא התנגד למלחמה הזו. אז אתה אומר זה... מלחמות מהאוויר, אני מאמין שזה לא. ארצות הברית תקפה עם הקואליציה. מהאוויר זה לא נחשב במלחמה בארצות הברית. מה שיש להם זיכרון זה וייטנאם. כן. זה boots on the ground, זה הבוטס. אפגניסטן. אפגניסטן, לא רוצים את זה. לא יהיה, מי מדבר בכלל לשים boots on the ground? יש, מרדכי קידר אמר פה שיש את פורדו. פורדו. שהוא נמצא מתחת לאדמה, 80 מטר, חייבים שם... וצריך את הפצצה עד בונקרים של זה, נכון. משהו, זה כן. טילים ככה, לא ממטסים. אני, שהתקשורת אומרת פורדו, אני חושד. אני לא קורא דפי מודיעין. אבל אתה זוכר את שיפה? שיפה, עזה, שיפה, ניכנס לשיפה, נמצא את החטופים, יהיה שם הכל, הגענו לשיפה, אין שם כלום. כן. אני הייתי בכניסה לשיפה. הלכו, כולם התנדפו משם. אני אומר לך שאת פורדו אפשר לנטרל גם בלי הפצצה. גם בלי הפצצה. אתה יכול לעשות לנזקים אגביים, שלא לדבר לבודד את האזור אם יש לך שליטה אווירית. אתה יכול להגיע למצב שאתה שולח יחידות מיוחדות כמו ששלחת לזה, וגם לעשות את זה. אני לא יודע אם זה יכול להתאפשר בשטח. אבל הסיפור הוא לא עומד על פורדו. הסיפור לא עומד על אם ייתן לנו טראמפ את הזה. טראמפ אמור לתמוך בנו כדי להגיד לאיראן, דיר בלקום. הבוס המשוגע של השכונה פה מאחורי הגב שלי. כן. זהרו. הוא לא צריך להוכיח את עצמו. טראמפ מתנהג עם האיראנים בשיטה איראנית. אתה מבין? רק אומר להם, לא, רק זה, עושה להם בזר. אסור להפעיל כוח בסיפור הזה הרבה, אלא רק את הפסיכולוגיה של הכנוע. ולכן, אז אתה יודע מה, אז B-52 אחד יוריד פצצת חותר בונקר, לאף אחד בארצות הברית לא יהיה אכפת מזה. כן. אם יבטיחו לו שיהיה העולם בטוח. בטח יהיה אכפת לו אם יהרגו, בטח יהיה אכפת לו אם יהיה פה התשה, בטח יהיה אכפת לו אם ארצות הברית תסתבך. כן. לארצות הברית כרגע יש אפשרות לא להסתבך. נכון שהיא הסתבכה בכל הפעמים שהיא הייתה במזרח התיכון, אבל ההסתבכויות שלה הן הסתבכויות שהיו כשהם החליטו שעיראק צריכה להיות דמוקרטיה. אתה מבין? נכנסו בטורי טנקים וזה לתוך עיראק, הפילו את הפשס לסדאם חוסיין ונשקו את המרינס בכיכר תחריר. נו באמת. כן. אחרי שבוע ירו בהם. לא על זה אני מדבר. אני מדבר על עזרה, אפילו פסיכולוגית מורלית לישראל, בדרך לריסוק כל העניין. תגיד, ואם הכל יתרסק סביב פורדו, מה פורדו יכול לעמוד בעצמו? זה לא רק פורדו. זה באמת המסר שאתה בא אליהם ואומר להם, אני עכשיו נותן את המכה הניצחת. ואפשרי, מכה הניצחת לדעתי צריכה להיות, שוב אני אומר, שוב, אל תשקיע עכשיו בפצצות חודרות בונקר. תשקיע בעבודה מול סמלי שלטון, מטה משמרות המהפכה בתבריז, מטה המשטרה הלאומית, בתי כלא. הרי כל המשמרות המהפכה מחזיקים את כל הכלכלה האיראנית. תן להם להיפגע בכיס. חמינאי יש לו $100 מיליארד מכל התעשיות של הגז והנפט, כן. והפיסטוקים והיעלומים והמחצבים והשטיחים. אבל אם אתה פוגע בנפט, אתה מסתבך כבר עם סין ועם כל מי שמרוויח מהנפט הזה. בסדר. ראיתי ש10% מהכלכלה העולמית נשענת על הנפט של איראן. תראה, איראן היא מספר 5 בעולם בעתודות נפט. מזלנו שהם לא מזקקים והם לא מייצאים, אבל עדיין הם חשובים, וזה יגרום לזעזוע. זה שלב אחרון, אל תיגע בנפט. כן. תיגע להם בבתי זיקוק שלהם, כמו שפגענו במאגרי דלק, כדי לגמור את הדלק בתוך איראן, אתה לא גורם לתנודות גדולות. אגב, גם הסעודים יכולים לתת לך גיבוי לכזה דבר, MBS בארמקו, הוא קובע את מחירי הנפט גם, אל תשכח שסעודיה היא הציונות הגדולה ביותר בעולם לדבר הזה, כן. והייתה רוצה לראות את איראן, אנחנו עוד לא שם. כן, אז כל מה שאתה מדבר עליו זה במקביל... סמלי שלטון, שאזרח, אתה יודע מה הכי פשוט? שצעירה איראנית תוכל להוריד את החיג'אב, ולדעת שעכשיו לא יקפצו עליה ממשמרות המהפכה, זה הכל. שזה היה אגב גל המהומות הכי גדול שהיה באיראן, מעשה המיני, אותה בחורה איראנית קורדיה, שנרצחה בעינויים. כן. על זה שלא עטתה חיג'אב. כל כך סמלי, וכל כך סמלי, אני עונה לך עם זה, שברגע שאזרח איראני פשוט יצא לחוב וירגיש, הם לא פה. זהו, זה יתחיל. תאמין לי, זה יתחיל. א', מטורף להסתכל על המלחמה הזאת כמלחמת שחרור של העם הפרסי. היה צריך למתג את זה אולי ככה, זה נכון. ממש טוב. אבל... הייתי אומר, העם הפרסי שוחר שלום. כמה שאני כן. טוען ששלום זה אחד המונחים המערבים. תראה איזה מדהים שיש לנו שלום עם ירדן ועם מצרים. הרחוב שם שונא אותך ברמות שאתה לא מאמין. הרחוב במצרים מתעב אותך, הרחוב בירדן זה רחוב פלסטיני, כן. שוחט אותך. הרחוב באיראן מעריץ אותך. ולכן אני אומר, העם הזה ראוי למתנה הזו של החופש.
לגמרי. אתה תיארת בעצם להפציץ מוסדות שלטון והכל במקביל לזה שאנחנו יכולים גם להגיע לחמינאי למעשה, מה שאתה אומר, במעשה, במודיעין, ביחידות ברור. בשטח. למה לא עושים את זה? למה לא עושים את זה? שאנחנו לא יודעים? אבל אם עושים את זה, לא צריך את כל השאר. נכון? איך זה נראה? נכון, שוב, תראה, אתה יודע שמלחמה היא בעצם נפילת דומינואים, שאתה לא יכול לצפות כל דבר בתגובה ופעולה במידתיות. פתאום יש אפקט שוואלה, הולך לך. אתה נותן בנקודה וזה קורה. זה קרה לנו עם חיזבאללה. איפה זה קרה לנו עם חיזבאללה? בשני מהלכים פשוטים שהיו בתוך שבוע. ביפרים, נסראללה. בום, נעלם. נעלם. חיזבאללה לא מנהל. שנה וחצי, חיסלת, הלכת, דחיה, לא קרה כלום. שזה גם מוסד, אפרופו. ברור, אבל שוב, אני לא בא בטענות לאף אחד, אני מדבר על אופן הפעלת הכוח. ברור. במזרח התיכון לא משנה איזה נשק יש לך, שאלה איך אתה מפעיל אותו. אם אתה יודע להפעיל אותו מחוכם, יצא לנו הביפרים, שאתה יודע, יש ויכוחים, זה היה מין כלי שהולך להיות לו פג תוקף ומיד הפעלנו, או שפשוט הבנו שזהו. תפסנו אומץ ואמרנו, הולכים לחסל את נסראללה. נסראללה היה צריך להיות מחוסר אחרי מלחמת לבנון השנייה ב-2006. ספטמבר 2006 נגמרה המלחמה, סוף אוגוסט נגמרה המלחמה, זהו. שקט, הסכם, בום. יש הסכם. נכון, הסכם חודייביה. אותו דבר עם סינואר. אותו דבר מה שאמרתי צריך להיות גם בתחילת המלחמה. אין מה לעשות. עם האנשים הללו, שאתה מגדיר אותם כנבלות, תתנהג כמו נבלה. יש תרחיש שאין יכולת? קשה לי להאמין. אני גם, קשה לי להאמין שכאילו היו נכנסים לכזה מהלך בלי האנד גיים כמו אם בחיזבאללה. אתה יודע, עכשיו מחזיקים ביחידות הסייבר שלנו, ב-8200, את המפתחות לזה שהם יכולים לשנות את הטלוויזיה, את המחשבים של הכור, וכולי וכולי, אתה חושב שלא יודעים איפה עלי חמינאי, נו באמת. אז למה לא עושים את אין זה? להם תרבות של מבוקשים בכלל לאנשים האלה. זה לא איזה סינואר שאתה יודע, שם איזה גלביה, מתנתק מכל אלה, לא, מה, הוא מצייץ. אז איך אנחנו, למה לא עושים את זה? עניין של החלטה. עניין של החלטה. וגם... בנפש, פחד. פחד. ממה? מהעולם, ממה יהיה, מאיזה נשק סודי. באמת? כמו כל דבר, כמו רוב הפחדים בחיים. זה לא אמיתי. מי שמתנהל מתוך חוויה, מי שמתנהל מתוך פחד, אגב שזה קלאסי ראש הממשלה שלנו כל השנים. וואו. ביבי חלק מההתנהלות שלו רוב הזמן הייתה מתוך פחד. מה דעתך עליו פה ועליו בכל מה שהוביל? אמרתי את זה, אני ביקרתי אותו רבות בשביל אוקטובר, ושוב, אני לא מצטער על זה, בשביל אוקטובר זה נאמר. אני חושב שעצם זה שנותנים לו את האופציה שיהיה שקט והוא לוקח את זה, אז אנחנו בסוף קיבלנו את השביל אוקטובר. מצד שני, בסוגיה האיראנית זה לא אותו דבר, זה טרק אחר, זה כמו עוד טרק, שבה הוא כבר מזמן אומר, נכון. שימו לב. עכשיו, זה התאים לו לפחד שלו של, יש נאצים. יש נאצים חדשים בעולם. כן, כן. יפה. יפה אומר, יפה עושה. בוא נאמר, אם הוא עוד חודש לא היה עושה את זה, אז הוא פספס את זה. אז הוא לא פספס את הדרך, הוא לא פספס. בדקה ה-90, אני אישית חושב שזה כבר בדקה ה-91. אני חושב שזה כבר היה מעט too late. ברמת הייצור... כן. מה אתה אומר? יש סברות שכבר היה להם. היה להם את זה. את הפצצה הגרעינית. זאת אומרת, זה רק עניין טכני להרכיב מרעומים עניינים ולהזיז את זה ממקום למקום. בוא נגיד, לא יודע איך אומרים את זה בכדורגל, יש כזה מונח זמן שריקות, זה שריקת פציעות, לא יודע. כן, זמן פציעות. אני לא יודע כדורגל, אחי, זה אחד... ממש חבל. כן, אני יודע. הילדים שלי אוהבים כדורגל, ואני אוהב לשחק, אבל אני לא מבין בכדורגל, לא ראיתי משחק אף פעם מההתחלה עד הסוף. מה אתה אומר? כן, תראה לי את הגול, מה אתה צריך 90 דקות עכשיו? זה הרבה זמן. אני אבוא איתך לאומן, אתה תבוא איתי למשחק במונדיאל. יאללה, אתה יודע שפעם ראשונה שנחתי מאומן, הגעתי למשחק של ביתר, אני נורא אהבתי את הטריבונה, אבל הייתי דלוק, זה לא שמתי לנו משחק. הייתי גם במשחקים בשטחים, הייתי במשחקים בין חמאס לפתח, נורא נהניתי, פעם דיווחתי בגלי צהל על משחק כדורגל ביריחו, אז ירון וילנסקי אומר לי, נו, איך שם אני אומר לו, יש פתח, איזה ג'יהאדים, שקל עולה כניסה וחצי שקל טירס. הוא אומר לי, וכמה? אני אומר לו, לא יודע, אני אשאל. יפה, אז אני אחזיר אותנו. אז תגיד לי לזמן פציעות הזה. זמן פציעות. אני חושב שכבר היינו שנייה לפני נקודת האל חזור. אז אתה יודע מה, בוא נגיד את זה ככה, כמו בלימוד ביהדות. אם נתניהו תקף מתי שהוא תקף, ואתה אומר עליו שהוא מונע תמיד מפחד ומנסה עד הרגע האחרון, ואם הוא כבר תקף, תבין שזה היה הרגע האחרון.
כמה לדעתך הוא שלט בטיימינג? אני ראיתי דברים שבעצם המוסד הגיש לו את התוכנית, והוא היה צריך לאשר. לא, התוכנית הזו הייתה קיימת. השאלה, איך עושים את זה מול ארצות הברית? אתה יודע, איך אתה עושה את זה שיש שיחות? עכשיו, זה מה שנקרא, זה לא להיכנס, זה לא ילד שבועט בדלי, זה להיכנס לחדר משא ומתן ולפוצץ את השולחן. זה מה לעשות. אבל ככה. אני לא יודע כמה היה תיאום בינו לבין טראמפ, שהוא אומר 60 יום, ואז זה מתחיל אחר כך. יש המון ספירות ל-60 יום האלה. אבל בוא נגיד, בהנחה שזה היה מתואם, זה הלך בסדר. וגם אם הוא, הילד שנכנס לשולחן המשא ומתן ופיצץ את המשא ומתן, לא הייתה לו ברירה. לא הייתה לו ברירה. התוכניות היו קיימות. אני מכיר הרבה תוכניות במהלך השנים, לעניין הזה של תקיפת הכורים, ואני יכול לומר לך שהיו תוכניות גם אז, אני מדבר איתך בזמן אחמדינג'אד וההשערות וקפיצה עוד לפני ה-2015 שרצו לתקוף עם דגן וזה, שפה ההנהגה פה לא רצתה. כן. פעם אהוד ברק וביבי היו שר ביטחון וראש ממשלה שדיברו איראן. ומי נתן להם ברקס פה? ראש שב"כ וראש מוסד. לא רצו לעשות את זה, כי מה הם חשבו? שיהיה בלגן. אגב, חוק במזרח התיכון, כל פעם שאתה תוקף מאוחר, אתה תוקף רואה יותר חזק. תחשוב שהיינו עושים לחיזבאללה את מה שאנחנו עושים היום ב-2006. ברור. או חמאס. לכן, הסיפור הזה של איראן התבשל כל כך הרבה זמן. תוכניות תמיד היו. אני זוכר תוכנית בתקופה ההיא שאמרה, סמלי שלטון, שדווקא הפלת המשטר קרצה יותר. עם השנים פחדנו מזה יותר. חמינאי הוא למעשה סמל שלטון. בטח. הוא סמל רוחני, זה מנהיג רוחני. אתם צריכים להבין, איראן זו המדינה היחידה בעולם, אפשר להגיד, כן? בגודל הזה, בסדרים האלה, שמי ששולט הוא איש הדת. איש הדת, תבין, זה איש דת, זה לא... הוא איש דת, אומר לרמטכ"ל, תעשה ככה. כן. אני מראיין בסדרה שלי סלאם איראן, בחור שקוראים לו מורתזה, בחור מדהים, פגשתי אותו ביוון. הוא היה במשמרות המהפכה. בא אליו יום אחד אייתולה, איש דת, להפגנה, ואומר לו, תירה בו. סליחה אחי, אני מקבל הוראות מהמפקד שלי. לא, אני המפקד שלך, תירה בו. והוא ירה. אין לו ברירה. כן. זה אחד שאח שלו ואבא שלו נהרגו במלחמת איראן-עיראק. לקחו ילדים, זרקו אותם לשוחות עם חגורות נפץ. שלטון, קוראים לזה בערבית, וילאיית אל-פקיה. שלטון איש הדת. עכשיו, אנשי הדת, מה הם יודעים? הם יודעים בדת. מה הוא יודע להזיז צבאות? כל הסמכויות הצבאיות, האמיתיות של חמינאי, של איראן, מצויות ביד חמינאי, שמוריד את זה דרך שתי מועצות, מועצת המומחים והמועצה לשמירת אינטרס המהפכה, לצבא ולגופים המבצעים. בגלל זה יש להם את משמרות המהפכה. לא מעניין אותם צבא. יש צבא באיראן, יש משטרה באיראן. מה זה משטרה? יש משמרות המהפכה. הם שומרים על אינטרס המהפכה, כי המהפכה חשובה יותר מהכל, יותר מגרעין, יותר מזה שילכו עם חיג'אב או בלי חיג'אב. קודם כל המהפכה. ומהי המהפכה? השיעים שולטים להביא את יום הדין, לתקן את האסלאם ולייצא את המהפכה. זה החומניזם, קראו לזה פעם חומניזם. ומי שלא מבין את זה, לא מבין מה האנשים האלה חושבים. יש השלכות שאתה רואה שצריך להיזהר מהן במידה ועושים את זה? זה לא עלול לגרור אותנו למשהו יותר דרמטי? תראה, בוא ניקח את סוריה. בסדר? יש כאלה אומרים, אפילו שסדאם נפל, אמר, וואלה, קוראים לזה געגוע לדיקטטור. כן. תראה, במקומות מסוימים זה נכון. לדוגמה, כשהמערב הפיל את קדאפי, טעה. ממה הוא טעה? כי מה המערב בא לעשות? הוא בא להיטיב עם לוב? הוא לא היטיב ללוב, יש יותר הרוגים. בוא תיקח את מצרים. הפיל את מובארק, אדון אובמה. אובמה הפיל כמה משטרים פה בעולם, במזרח התיכון, וקיבל פרס נובל לשלום. כן. אתה מבין? ועוד בכלל, הכי מחופף שיש. והפיל משטרים, פגע בעמים. זאת אומרת, מאז האביב הערבי שבא להיטיב עם עמי ערב, יש איזה כמה מיליוני הרוגים. לגמרי. מה עשית? עכשיו, אני חוזר לשאלה שלך לגבי סוריה. בסוריה קרה תהליך שאנחנו לא הפלנו את השלטון. אנחנו יושבים מהצד. ואומרים, תגיד, מי עדיף לי בסוריה? אסד, היעני חילוני עם אשתו המערבית, אבל הוא רוצח. כל השנים מתדלק את חיזבאללה, נותן להם מעברים, אתה מפציץ, כמה הפצצות הפצצת בסוריה? כל שני וחמישי השכם וערב, ולא הצלחת להפסיק את הארסנל הזה. פתאום בא איזה ג'ולני, אומר לך, אני מהסונים, אני רואה בהם כופרים, שוחט אותם, תולה אותם, אסד בורח עם מטוס, סוריה נעלמה. אתה משמיד את הצבא בתוך 3 ימים, נגמר האיום הסורי, 50 שנה. כן. עכשיו אני שואל אותך, מה עדיף לך? בשכנות. עדיף לך אלה שעורפים ראשים לכופרים, או אלה שמייצרים אטום ואתה הכופר? יש הבדל. כן. הנחת העבודה,
וזה אני אומר לך גם במטכ"ל הישראלי היה, אפילו לשם זה הגיע, למעוז הקונספציה, שמי שעדיף לי בגבול מהצד השני, זה אחד שלא מגדיר אותי כאויב, אלא מגדיר אותי כאויב מעגל שלישי, מאשר אויב שמאחוריו יש מדינה שרוצה להשמיד אותי, דהיינו איראן. זאת אומרת, מי עדיף לנו בגבולות? פרוקסיס, איראנים או ארגוני טרור סונים? סליחה, אדוני, זה התפריט שלך. באת למסעדה. דושי, מה בא לך, אחי? בא לך מנה סונית או בא לך מנה שיעית? מה תגיד? סונית, אין ברירה. במקרה הזה, אבל יש מקרים שבהם סונית זה לא... אין ברירה, יש לך איראן. איראן יותר גרוע, יש לה מדינה, הם מתדלקים אותם. מה תעדיף, חיזבאללה או דאעש? סליחה על אני רוצה, מה אתה רוצה במסעדה? חיזבאללה או דאעש? לא, חיזבאללה או דאעש, זו שאלה מעולה. התשובה היא דאעש? דאעש, מחילה. אמיתי. תגיד לי, מה? הם עורפים ראשים. אתה יודע מה עושה חיזבאללה? חיזבאללה יש לה מדינה שקוראים לה איראן, יש להם נשק, זו מדינה שמתדלקת טרור. נכון שמאחורי דאעש יש את טורקיה, את סעודיה וקטר, אבל מה הם עושים לך? מה? כמה פיגועים היה פה של דאעש? היום יצאת למלחמה מול זה. אני לא אומר, זה ברור שזה נבלה וזה טרפה, ואני... ושמה שהם עושים, נגעת פשוט במיליוני הרוגים מסביבנו, זה סונים. לכן אני... כן, אבל הם לא... כן, לא מאיימים עלינו, כן. יפה, אז אני עושה את האינטרס שלי. כן. זה שסוריה נפלה, עכשיו אני חוזר לדגם שאתה אמרת לי, רגע, וזה לא הולך להתבלגן באיראן. בדיוק. זה שסוריה נפלה, in the end of the day, אני יכול לומר לך כזה דבר. קודם כל בצעד חכם, שוב, מה שנקרא חכם למחצה, כמו עד חיסול חמינאי, תפסנו שטחי חיץ, תפסנו את החרמון. מדהים. מדהים. לא נתפס. הייתי בסוריה, יש שם סיורים מנומנמים, תאמין, נוסעים שם. כן. יש שם או אופנועים או טרקטורים, אין מכוניות, או טרקטורים חקלאיים. תאמין לי, זה נראה מדהים. אנחנו לא רוצים לכבוש אותה ולא כלום, אבל אני בא לקדם פה שטחי חיץ כדי להגן על המדינה שלי. שהענקת סיוע רפואי וכו', והדרוזים עכשיו, ראית את כל הסיפור שהם הדרוזים? כן. בהקשר הזה יש פודקאסט מאוד מעולה של מרד החליפים. אני לא יודע אם אתה מכיר אותו, חליפה קוראים לו, כן. הוא למד אצלי באוניברסיטה. מה אתה אומר? אחלה בחור, תזמין אותו פה לדבר על הדרוזים. הוא פנה אליי וזה עוד לא יצא לפועל. אז אם אתה רוצה, אני אחבר ביניכם, הוא אחלה. הוא מריץ את העניין של הדרוזים, הוא מריץ את העניין של לתמוך בדרוזים. דרוזים באו מסוריה לבקר בקבר נבי שועי ביתרו בכפר חיטים. כן, מעולה. אז כבר יש לך משחק אחר. עכשיו, בוא נסתכל על סוריה. נכון שג'ולני טבח בעלווים, ונכון שהוא איים על הדרוזים, ואמרנו לו, דיר בלק. והיה בדיר בלק. הלך פגש את טראמפ, הוא מדבר על איזה שלום, לא מעניין אותי שלום איתו. אבל הוא כזה חלש, הוא בלי צבא, והוא מפחד ממך. אז מה עדיף לך? אסד אותו. אז תחזיר אותו לנקודת ההתחלה, ועכשיו שהוא יתחמש, אתה תפקח עיניים. אתה מחזיר אותם סך הכל לנקודת ההתחלה. וקטורים וכוחות במזרח התיכון לא תוכל לעצור. שתי שאלות. אחד, איך אתה יכול לדעת שיקום ג'ולני כזה? זאת אומרת, יכול לקום משהו הרבה יותר גרוע. יותר, והנה, read my lips. באיראן לא יוכל לקום מישהו יותר קיצוני מהאייתולות. לא? לא, אין כזה. האנושות הצליחה להפתיע ביכולת להמציא רוע שמע, אם הם יחזרו, אז הם יחזרו יותר קיצוני, בסדר. אם עכשיו יהיה ניסיון הפיכה, והיו, כל ניסיונות ההפיכה נגד השלטון הזה הסתיימו במחנות מעצר, בקברי אחים, בדברים אכזריים, והם נהיים אכזריים יותר ויותר. אבל אם באמת הולך השלטון, ואיכשהו יש שם איזה מבואה אדם מייעצת, ויתקימו קול קורא למיעוטים, ועידת המיעוטים בפריז, מקרון שיארח אותם, וישבו כל הזורואסטרים עם הבלוצ'ים, עם הפרסים, וישב שם שעה עם השושלת, וירצה את הארמון של אבא שלו, ואל-על ירצו את משרדי אל-על, ינשב. יכול להיות, פה אני כן סומך על האחריות של הפרסים בתרבות שלהם. כי התרבות הערבית מיד שולפים והורגים עד מוות, כן. זה מה שקרה בעיראק. הייתי בעיראק, עליבאבות, ישר, אתה לא יודע מי חמוש מאיפה, טוב עבור אנרכיה. אבו שבאבים, ברוך השם, שכחנו ממנו. מזכיר לך, ברוך הבא עזה. לאיראנים יש, מזה שהם למודי סבל, להגיע לזה משהו שאולי, שוב אני אומר, אולי, וגם אם זה ייפול לקבוצות חמושות, זה לא שבטים שיש להם מיד נשק. אצל אסד, שהוא פתח בזה, ראיינתי איזה בחור, אמרתי לו, תגיד, איך שלפתם נשק? הוא אומר, אנחנו שבטים, יש נשק בבית תמיד. הוא מחכה ליום קרב. חבר פלסטיני תמיד אמר לי, נשק בבית, זה כמו מזלג, איך תאכל? לך יש נשק פה בבית? מה פתאום, דושי, מה נשק? קלאץ' פה עם דלת, למה? השכן בא, אני בא עם קלאץ'. אין לנו את התרבות הזו, גם לאיראנים אין את התרבות האלימה הזו. כן. אוקיי?
לכן יש לי יסוד להבין שאם השלטון הזה באמת מתפרק, לא יחזור, לא יחזור. וזה read my lips, אני אומר לך. אז א', זה... אלא אם כן הם עושים עוד פעם הפיכה, אבל... זה נשמע מדהים, ונשמע כמו משהו לשאוף אליו. כמה זה משפיע לדעתך על חמאס? האם יש תרחיש שבו... על האזור בכלל. גם על האזור בכללי, ברור, אבל אני שמעתי כמה אמירות אופטימיות שדרך זה אפשר להחזיר את החטופים, כל מיני דברים. תמיד דרך הרבה דברים אפשר להחזיר את החטופים. דרך חיסול סינואר, ודרך הסיוע ההומניטרי. אבל אתה יודע, אתה צריך לעשות את הדרך. כן, וואו. הסיפור של עזה חייב להתחיל בפינוי הרצועה לאזורים שאפשר לעבוד בהם ולהתחיל להוציא את החטופים. בין אם זה בעסקה, בין אם זה במהלך צבאי, ואתה רואה שכבר יש איזה 6-7 מקרים שכבר הוצאנו מתוקף המודיעין, עזה לא יכולה להישאר במבנה הנוכחי שלה, זה ברור לכולם, טראמפ קלט את זה ראשון. הוא ראה את זה אומנם ביזנסית, אבל אני אומר לך את זה שכונתית. ולכן, אז אתה תבוא לעזה, יעני, אתה יודע, כמו שיש לי חבר שמספר שהוא ראה את אבא שלו לובש את המדים ביום כיפור, אז הוא לבש את הנעליים האדומות ואמר, הפעם נראה להם! כאילו, היה אחרי 67. אתה יודע, אכלנו אותה באסון גדול, למרות שאתה יודע, במלחמה הזו היא נחשבת, סוף, עדיין ניצחון ישראלי, אבל היינו בהיבריס, בחטא היוהרה. אז אם אני בא עכשיו עם כל החזה הנפוח ממה שעשיתי באיראן, וריסקתי את איראן, ואני אומר לסינואר ואני אומר להניע, אני אומר לחבר'ה מחמאס, אתם זוכרים שחיסלו אתכם אצל הניע? כבר אין שם, אין איראן, אין טהרן. כן. הם עדיין ישבו במדינה אחת, שהיא ראש הנחש המקביל, קוראים לה קטר. וקטר היא מסוכנת בדרכה, גם בציר הסוני, נכון, ציר האחים המוסלמים, וזו בעיה. פחות? ברוע שלה, בדרך שלה, הם עושים את זה יותר נקי. אתה יודע, אלה קונים את פריס סן ז'רמן ואת אומנות בלובר ואת הנמלים, והשיעים הם עם חזון, אבל זה די דומה. עכשיו שוחחתי עם שייך, הוא אמר לי, בתכלס האחים המוסלמים והשיעה הדומים. זו הסיבה גם, תסתכל היסטורית, זה לומד, זה כל מזרחן לומד את זה, שהמהפכה האסלאמית הראשונה, אתה יודע, תמיד אומרים, המהפכה האסלאמית הראשונה במזרח התיכון קרתה נשים. אתה יודע איזה בושה זה לחסן אל-בנה וסייד קוטוב, מייסדי האחים המוסלמים שאצלם זה לא קרה? המהפכה האסלאמית ב-79 של חומייני השפיעה על כל המזרח התיכון להתעורר. קראו לזה הסחווה, ההתעוררות. מה זה חמאס? חמאס התעורר בגלל 79. שב-81, 82 אחמד יאסין נסעו לקהיר ולמדו את הרעיונות של אסלאם ולחל. אפשר לנהל מדינה על פי האסלאם. אתה מבין איזה התעוררות זו הייתה? מאז התחיל האחים המוסלמים לצוץ בעולם. הם קיבלו השראה מהמהפכה האסלאמית. פתחי שקקי יושב וכותב את ההתאמה של השיעה למאבק הפלסטיני. הם ספגו משם אומץ שזה אפשרי. אז זה אותם זה כמו שני אותו סוגי נחש, אם תרצה בדימוי שאם איראן זה ראש הנחש. קטר היא ראש נחש, ויש לה סניף פה. היא עדיין מתדלקת אותו. אתה צריך לבוא לעזה כמנצח, ולהחליט מה אתה רוצה שוב, מה המטרה שלך. מה המטרה בעזה? כמו שאני שואל עכשיו באיראן, מה המטרה באיראן? המטרה באיראן זה להוריד את הטילים, ואת התוכנית גרעין, ותוצאת משנה הפלת השלטון. תפאדל, אחי. עצם המיקוד הזה כבר מביא אותך לניצחון. אני אומר לך את זה. תגיד לי מה בעזה. תגיד לי. כביכול להחזיר את החטופים ולמוטט את חמאס. יפה. אוקיי. ומה אחרי? בסדר, מוטט, אין חמאס. יש אבל, מה זאת אומרת? בסדר, אבל נגמר. אחרון החמאסניקים. נניח, כן. לכן אני אומר, אם זו מטרת המלחמה בגדול, אתה לא יכול לעשות את זה בלי הגירה. ואני אמרתי את זה אצלך, הודעה זה בהתחלת המלחמה. אין. אוי, זה לא נורא. אתה יודע מה? תעשה משאל אצל העזתים. כל אחד שמקבל את הקבונה הזו, חבילת סיוע שכבר סוחרים בה, והיא כבר, יש לכולם, אין רעב בעזה. אחי, יש פה קונסוליה טורקית, רומנית, קנדית. בא לך? לא, בא לך תשאר בעזה. מי שנשאר, נשאר ללחימה. מי שיוצא, מבין את הסיפור של עזה. עזה היא רצועת פליטים. אין להם בתים לחזור. זה ברור לך שכל הזמן שיש איראן, אז יש דחפורים שזה. אז למעשה מה שקורה עכשיו באיראן לא משפיע ולא... זה תלוי בך. אתה לא יכול לבוא... איך זה כן זה משפיע? כמו הילד בשכונה, הילד חננה של השכונה. אתה מכיר את זה? אני הייתי חוטף מכות. וואלה. כן. אני גדלתי בסביבה שהיא לא אלימה, ושהיו באים פושטקים לקחת את הכדור מהמגרש, אני לא הייתי מתנגד. אתה מבין? עד שיום אחד, לקחו לי את האופניים, ואמרתי, דניאל, אמרתי לו, תן לי את האופניים, לקחתי, ברח. עכשיו, מה קרה לי? וואו. עכשיו אתה אומר לי, יאללה, בוא נלך לרביץ לכולם. ואז אני לא מצליח.
למה? כי אני לא בטוח שזה יקרה לי שוב. כי אני לא יודע מה לעשות. זה תלוי בנו, זה תלוי בי. אם אני מנצל את אפקט הכוח שקרה לי עכשיו באיראן, או בחיזבאללה, ובא ואומר, חבר'ה, new guys in town, אני הולך לקרוא אתכם. מי אמר? מי אמר? באמת אני חושד שעוד פעם זה יחליק לנו, ועוד פעם נתפספס. עוד פעם לא יהיה עזה. אתה מבין? עזוב עזה. אני גר ביהודה ושומרון. בימים האחרונים יש לי חבר נסע, חטף אבן. מה קרה? אבן יש תמיד. כל הזמן זרקו אבנים. כל הזמן זרקו אבנים. אם יש ילד פלסטיני שעדיין זורק אבן, ואתה לא הצלחת להרתיע אותו משנת 67, אותו את אבא שלו, את סבא שלו שזרק אבנים, אז זה כישלון שלך. כי לטפל באבן, זה דבר שאפשר לטפל בו. מה הבעיה? אז אם אתה תקפת באיראן, בוא תחזור לאבן, תחזור לתקופת האבן, נראה. אני חושד שעוד פעם למחמך, קוראים לזה ברדיו למחמך. מה זה למחמך? לקח את המיקרופון להגיד, הלו, מה אמרת פה? לאבד את הקריזמה. לאבד. לך לעזה, תעשה מה שצריך. תשתמש בתנופה. בדיוק. אם לא, אז אתה לא יכול שהתנופה תעשה לך את העניין. אתה עדיין צריך לחכה, בסדר, יש תנופה, יופי. תנופה זה 10%, מה עם ההחלטה שלך? מהי ההחלטה שהתנופה הזאת יכולה לתת לנו? ההחלטה זה שאת סיפור עזה אנחנו גומרים בדדליין. איך? דדליין. עוד חודשיים, חבר'ה, עזה ריקה. יש לכם הזדמנות או לעשות את זה עכשיו ברצון, כמו שאמרת למתנחלים. מה אמרת למתנחלים? אמרת עד 17 לאוגוסט, אתם מתפנים מהגוש. לא, אני בא לקחת אתכם. מי רוצה יקבל וילה במרכז, מי לא, נגמר. מצחיק שאנחנו לא מפחדים לעשות זה לעצמנו. ברור. אנחנו טובים על עצמנו, יפה, אז בוא, הנה, תרגיל פסיכולוגי לילד הכאפות. גם מה שאמרת עם ילד הכאפות, זה באמת יש מחקר שמראה שככל שילד יותר בוכה, ככה יותר עושים לו. תודה. כן. יפה. אני גם אבא ל8 ילדים, ואני אבא של סיוע הומניטרי. כי אני גם מחסד, אני גם מהנתינה. אתה יודע, אני מנסה לחנך את הילדים שלי לפי יהדות, אבל בתוכי, אני הכי live and let live. אני הכי שמאלני, אני בתוכי. מה זה? של תעזוב אותי ותן לחיות ותשחרר אותי. כן, תן לילד טילון. מה עכשיו תתחיל לצאת לו גבולות? מה, אנחנו בדור הזה? לא אח שלי, בלי גבול אין אהבה, בלי גבול אין משמעת, בלי גבול אין צמיחה, בלי גבול יש ניוון, בלי גבול יש 7 באוקטובר. אני רואה את זה על ההתנהגות שלי, כי מה גידלו אותנו לעשות? אחרי הצבא, לך להודו, לך, תהיה במסיבה, תחיה את החיים, תלמד, תתמסטל, הכל סבב. יופי, אבל זה לא העולם. העולם יש לו נוסחאות אחרות. אם אתה רוצה להתחתן, צריך להיות גבול, זו רק אשתך, אין יותר נשים אחרות. אבל העולם היום, לך, תראה, לא תהיה מאושר. אין מה לעשות. זה הסיפור גם של דת. דיברנו על זה בזה. לכן אני אומר, עכשיו עם הילד, עם הסיוע המוניטרי, אני מבין שישראל נותנת, אבל מי שנותן במזרח התיכון זו חולשה. אבל מצד שני, נתת, בסדר, חייב לתת. תגבה מחיר. חבר'ה, די. מצרים, בואו ניישר בינינו את העניין. מה זה הדיוויזיות האלה בסיני? אתם רוצים עוד מלחמה? גם אנחנו לא רוצים מלחמה. די עם ההסתה, די לחנך להרג. אתה חושב שמול איראן, ההנהגה יכולה לנקוט בעמדות בגישה הזאת שאתה מציג? כי זה נשמע לי לא ממש שייך, חוץ מהפעולה האחרונה. באיראן? אמרתי לך. אם עכשיו אתה הולך למהלך שבסופו של דבר נופל לשלטון, אין לך אפילו מי לדבר. ביי, להתראות. אם עכשיו נופל לשלטון, ובאמת אין, חמינאי נפל, ואתה רואה אזורים מסוים משוחררים, ואין טילים, ולאט לאט יורד, ואתה עובד על הטילים, אתה יכול לגמור את הצבא האיראני, כמו שאתה עושה עכשיו. עוד 3-4 ימים, וחבר'ה, שתרצו בורר ביניכם, תקשרו להתראות. אין ירי כלפיך, אין תוכנית גרעין, נגמר הסיפור. אין שלטון, תלכו לגורלכם. אבל אתה בעצם אומר, לפגוע במוסדות, להפיל את האייתות. בטח, אתה צריך להשלים את העבודה. כמה אתה מאמין שהם יכולים... שישראל עושה את זה? אני חושב שאני חוזר אותך לילד הכאפות של השכונה, אומנם הוא תפס, אבל הוא צריך עזרה מהבריון הגדול של השכונה. עכשיו, הבריון של הגדול של השכונה, גם הוא לפלף. זאת אומרת, בגדול, הוא גם איש מערבי, זה לא איזה איש ביצוע. הוא עדיין על העדים של איך קוראים לזה? ההיבה. הנראות שלו, הדאווין שלו. תדמית. כן. אז יאללה, בסדר, אתה קצת נחישות, הוא קצת תדמית, בוא נגמור את הסיפור. אבל זה אמור לקרות עכשיו. אם לא, תפשיל ידיים, עוד קרב. אבל זה, אם לא, אנחנו שם חודשים? לא, אתה לא תוכל להחזיק את חיל האוויר. יש תרחיש, תראה לי את התרחיש שבו הציבור מזה לחוץ. הציבור לחוץ מזה, כי בעצם אנחנו בתוך מלחמות התשה ארוכות טווח. אנחנו בעצם במלחמות התשה בכל מצב, בכל זירה שלנו. מה חמאס עושה לנו? זה העיקרון הסבר, הסבלנות של ארגוני הטרור. כותב את זה אחמד יאסין בחוברת הראשונה, שהוא כותב באדיבותנו, אנחנו טיפחנו אותו. אלמנט הסבלנות של ארגון טרור אומר, תשמע, אני חלש הוא חזק.
אבל אני יש לי סבלנות והוא יתייאש. והוא מערבי שאין לו זמן ולי יש זמן. באיראן זה לא יכול להיות המשחק, אני אומר לך למה. כי א' זה לא מדינה עם גבול איתנו. ונכון שזה קרה להם באיראן עיראק, וזה קרה לנו בהתשה ב-70 עם המצרים, וזה קורה לנו עם הפלסטינים שמתישים אותנו 148. מתישים אותנו ופוגעים לנו בחברה, איך אמר את זה עיתונאי פלסטיני? פרויקט הציוני הגדול הוא פרויקט של בנייה, והפרויקט הפלסטיני הגדול הוא פרויקט של הרס. איך שלא תקבל את זה, הם הורסים לנו. כן. דוקרים והורגים ומשחיתים, ולא משנה, כל אחד בדרכו בג'יהאד עושה את זה. גם אם זה לקחת כסף מביטוח לאומי. איזה חיים נוראים זה נשמע עבור. נכון, כן. בשבילם. כן. אגב, יש עכשיו סדרה של כמו סרטונים שמעלה בחור שהוא היה פלסטיני, והוא מספר איך חינכו אותו ומה קורה ואיך גדלים. יש שם את הז'אנרים האלה, כן. כמו רוואן אוסמן, כן. שהיא הייתה בחיזבאללה וזה, ומוסעב, יוסף שדיברנו עליו, ואני חי את הז'אנר הזה של החבר'ה האלה, כי אנחנו כאילו באותה קבוצה. כן. גם אני התחנכתי מוסלמי, אנחנו יודעים מה אנחנו מדברים. תאמינו להם, אלה אנשים מעדות ראשונה. אז הוא מספר, הוא אומר, פעם ראשונה שהגעתי לבית ספר, והשייך נתן לי מכות, כי אני לא מבין איזו סוגיה, ואמר לי שכל הרעיון פה ללמד אותי לא חשבון או זה, שאני אשנא יהודים, הבנתי שנכשלנו. פלסטינים נכשלו בזה שהם עד היום מטפחים את הג'יהאד כלפינו. אתה שואל אותי מתי זה ישתנה? אני לא יודע. אנחנו בקרב הכי גדול בעולם שלנו מולם בעזה, כן. וזה לא מסתיים. שזה באמת מלחמת התשה. המטרה הייתה, אמר אצלי פה גרשון, חביב, לא, חביב מתי בגור, התבלבלתי. הוא אמר לי, סינואר לפני המלחמה פינטז על 200,000 הרוגים בעזה. זה המטרה שלו. הוא רוצה להכניס אותך, להסתבך שם שנים ולהרוג את כל הערבים שלו. היה ג'נין. תראה מה זה, אנחנו 25 שנה, אני כותב את זה בספר שלי, אני מכיר את ג'נין, אני חלקתי דירה עם זכריה זבדי. כן. זכריה זבדי זה חבר שלי, אני גרתי במחנה. 25 שנה, אנחנו קילומטר מרובע, לא מצליחים. תגיד, מה? צבא שמסוגל להפציץ את מתקני הגרעין של איראן, לא מסוגל ל-25 קילומטר של טרור? למה? פה הבעיה. כי זו התשה שלהם. אבל הנה, אתה רואה שיש פה פאטרן אצלנו, יש דפוס של להיכנס לדברים כאלה בתחושתנו. נכון, אבל לכן אני אומר, למה שלא יקרה עכשיו? באיראן לא תוכל להיכנס, אין לך אפילו את הפריבילגיה הזו, אוי ואבוי אם תיכנס. אתה יודע מה? בוא נגיד ככה. הם מתחילים כל הזמן לטפטף על חיטוטופים סטייל חוטים, כן. ואתה מתחיל לעבוד. זה חייב להיגמר יום אחד. אז אתה תעשה את המעשה החלש, תגיד להם בוא הסכם. והם יגידו יאללה, כי הם עדיין חלשים במאזן. אין פחד מהתשה, כי אתה עדיין, כמו שאמרת לך, אתה עדיין בתחנת יציאה. ברור שזה יכול לקרות אם אתה תהיה כל כך טיפש. אבל אינני יכול לראות מצב שאנחנו מאבדים הישגים. שוב אני אומר, אתה יודע מה, אני לא יודע, אבל צריך להיות ממש טיפש, טיפש סגנון עזה, זאת אומרת ישראל עזה, בסיפור של איראן. לא ייתכן שמי שהתחיל כזה מבצע חכם, לא אורז אותו, אתה יודע מה, ל-70% wishful. אין כזה מצב. ולו רק, כי זה משחק בינלאומי. זה מדינה גדולה, תשמע. זה עם של 90 מיליון. השנה וחצי האחרונות, ואם ניקח גם, אתה יודע, זה לא אותם טילים, אבל מפגיזים לך פה את הדרום כבר שנים. זה רק מראה כמה אנחנו יכולים להתרגל להכל. נכון. אני מפחד שנתרגל לזה, ואופס, יש לנו מציאות שבה אנחנו פשוט כל היום במלחמת התשה עם איראן. קודם כל, אל תפחד. אפשר לא לפחד כלל. כן. ואתה יודע, המילה טרור בערבית זה אירהב. שורש רהב. שורש בפרשנות פחד. כן. הפחדה. מה זה? בא דאעש, תופס מישהו, תסריט, כן. כן. כל הכפר, ברחו. מה עשית פה? הפחדה. טרור הוא הפחדה. טרור הוא בעיקרון בא להפחיד אומה עם פיגוע. נכון שפיגוע זה קשה. זה לא מלחמה, שין בשין, שריון בשריון וקרבות. זה לא הסיפור פה עכשיו עם איראן. באיראן עכשיו זה מלחמה עם מדינה, זה מדינה שקמה לגורלה ותקפה מדינה אחרת, לפני ששעון החול ייתן לה את היתרון הגרעיני. נגמר. עכשיו, אתה ועצמך, אני מצד אחד מעודד מזה הדפיקה הגנטית שלנו בעזה לא גוררת אותנו פה לזה. מצד שני אתה אומר, בואנה, תשמע, יש פה מצב שגם אנחנו יכולים להתרגל אליו. אולי, אבל האיראנים לא יכולים להתרגל למצב הזה, אתה מבין? האיראנים לא יכולים להתרגל למצב הזה. אבל תראה את העזתים, למה מתרגלים. לא, אז זה משהו אחר. עזתים, בעיקרון, מולידים את הילדים שלהם לזה שזה חלק מהמאבק. איך אמר ערפאת? דמוגרפיה. אגב, רציתי להגיד על ג'נין, שישבתי אצל ערפאת, הוא אמר, אם מכניסים לי עכשיו פתק, שיש 20,000 הרוגים בג'נין, סטייל ה-200,000 של סינור, לא משנה לו, עדיף לו. אמר לי את זה פעם מוחמד דחלן, בחיר הפלסטינים.
עדיפה לנו תעשיית המוות מתעשיית השלום. זה עדיף לי, זה יותר כסף, זה יותר... שלום, מה אני אעשה? מי אני אריב? מה אני אקבל? אני צריך ללכת לעבוד. כן. אתה מבין? באירופה, פליט שמגיע מסוריה, עדיף לו להתנגש באירופה, מאשר לשבת עם איזה דמי אבטלה ולעבוד. למה לעבוד? עדיף לי להיות נטל על החברה. זה הבאג בדמוקרטיות. עזוב את זה. אני חושב שאתה במצב שגם איראן לא תוכל לעשות התשה. כי גם בהתשה הם יודעים עכשיו, ושגבם לקיר, הם יודעים שזה משמעם עליך, יכול להיות שהם לא ימצמצו, אבל זה לא יכול לקרות, כי מאזן הכוחות כרגע בקרב, הוא לא כזה שאתה בכלל הולכת על התשה. אתה עכשיו על או אקורד סיום, או מה שנקרא מתח סיום, B-52 על מפציצים על הפורדו, או הפלת שלטון, נסגר אירוע, או אפילו משהו שנראה כמו הפצצה, ופה אתה צריך לעשות מהלכים פסיכולוגיים מורליים. תוריד חמינאי, תוריד חבר פעמים, תוריד את הנשיא. מה קורה עם נשיא איראן? הוא נשיא נבחר. איזה נבחר? זה מועצת המהפכה בוחרת מי ייבחר. תפסיקו לכבד אותה, כללי המשחק שלהם כאילו הם משחקים משחקים דמוקרטיים. אין דמוקרטיה במזרח התיכון, אין כזה דבר. איראן היא לא דמוקרטית, איראן היא תיאוקרטיה. ואת התיאוקרטיה, את נציג התיאו, צריך להוריד. קוראים לו חמינאי, ושאר האוליגרכיה הדתית, המושחתת, שרודה בעם הזה, ורוצחת את העם הזה, ואחראית על הרציחות, כמו ראיסי, שהוא היה טליין. הוא גם היה צריך בסדר, הוא מה שנקרא, המסוק שלו, איך שהוא נתקע שם. אבל יש המון כאלה. והם חיים טוב היום, אסור. הם גם מחזיקים את רוב ההכנסות של איראן. הם 20% מהאוכלוסייה, גם בני המשפחות שלהם. אבל תן שם מכה ותראה איך זה נסדק הרבה יותר ממה שאתה חושב. איך אתה מסביר את התגובה של העולם? זאת אומרת, מקרון ואנגליה וכולם בעצם באים ותומכים פתאום אחרי כל השנים. קודם כל, הנחת העולם היא, אני רואה את זה כמו במזרח התיכון, איך שאומר פרופסור ברנרד לואיס, גדול המזרחנים. זיכרונו לברכה, שנפטר בגיל 103, והוא קבור פה בתל אביב, לא ידעתי את זה. קבור בחלקה הישנה שם בטרומפלדור. אל תסתכלו על המזרח התיכון בעיניכם, תראו איך המזרח התיכון רואה את עצמו בעיניו, בעיני עצמו. כן. אל תסתכל על עלי חמינאי בעיניך, תסתכל לך עלי חמינאי עכשיו בתוך הבונקר רואה את עצמו. סדאם חוסיין שנפלו הפצצות בארמון שלו, הוא כתב רומן. הלו, תתעורר, מפציצים. אני כותב רומן. אתה מבין, זה עלי עכשיו, בשבילו זה רק עוד קצת אקשן לחזון המשיחי שלו, הם לא אנשים מחוברים. זה לא אנשים, אם הוא מחובר הוא לא יכול להיות בתפקיד שלו, אלא אנשים עם חזון שהוא כל כך רחוק, גדול ועצום כדי לשחוט מאות אלפים. ככה האנשים האלה. אני מכיר את זה. זה ערפאת, זה סינואר, זה סדאם, זה קדאפי, זה האנשים האלה, זה אסד. אסד מעונב, 800,000 בני אדם, בוקר טוב. אשתי הזמינה באמזון עכשיו, כלי לפונדו עם שוקולד. וקברי האחים באיזה... זה האנשים האלה. טובחים. עכשיו, שאני מבין שזה האנשים האלה, אני צריך להתנהג עם זה ככה. ואני צריך להוציא מהלקסיקון שלי את כל העניין הזה שהעולם הזה. אז בהמשך לכלל של ברנרד לואיס, לראות את המזרח התיכון כמו שהוא רואה את עצמו, אז אני אומר לך, כולם צבועים. אירופה צבועה. אל תתלהב מזה. כן, אמרו, בסדר, אומרים בערבית, פיש ג'ומרוק על הכלם. אין מיסים על כסף, יאללה, מילים. אחלה מילים, נו. יום אחד אני ככה, יום אחד אני ככה. רוצה אמת או אח שלו? כל יום הם ינגנו. הנה, המדינות ערב, לפני המתקפה, איראן הזמינו, מצרים הזמינה את איראן. ביטלו ביום של המתקפה, יום לפני המתקפה, ביטלו את הרחוב של איסלמבולי. הרוצח של סאדאת, ביטלו האיראנים, די, אין יותר איסלמבולי. בוא, שר החוץ, בוא תבקר ביקרו, איזה יופי. הסעודים חברים שלהם. שקר וכזב, שונאים אותם. יש פתגם בערבית אומר, הם הגיעו להלוויה שלו, השתתפו בצערו, והזילו דמעה. איזה יופי. אבל השבריה מתחת לגלביה, טפטפה דם, הם רצחו אותו. היום שאתה רוצח מישהו בשבט, והיא מסולחה, אתה בא להלוויה. אתה רוצח. כן, סגרנו את זה, אבל אני בא גם... אתה אומר, מה זה? עולם צבוע. אירופה מסובכת עם פלישה של מהגרים מוסלמים, דברים שאני אמרתי בסדרות שלפני 11 ו-12 ו-15 שנה, ולכן הם מחפשים משהו שהכי פחות ינזק להם, אתה מבין? הם איזה ילד עכשיו שמרתיחים לו את האמבטיה, הוא רק לא יודע איך לקפוץ ממנה. זהו. אז מה, הוא אומר, כן, בעד, הוא בעד, עזוב, גם בעד, גם נגד, לא סופר כלום. אירופה לא יודעת איפה היא. עזוב, תוציא את זה. אל תקשיב. כן, מקרון ישלח פה את המשמר של הרפובליקה? נו בחייאת.
לא, אבל אתה צריך כביכול את הלגיטימציה שלהם. איזה לגיטימציה? הם שחררו כבר את הרחוב עלינו, כל ה-BDS, כל הרחוב מוסלמי שם. כן. אתה לא יכול להתנהל באירופה, די, עזוב, אני לא מתייחס אליו. אוקיי, עכשיו תשאלתי מה עם העולם הערבי. כן. מי מזיז כוחות, מי קם? אתה סעודיה. עכשיו תוקף את איראן שבוע. סעודיה הזיזה כוחות לכיוון שלך? לא, סעודיה, אבל מה שאני הבנתי זה שזה פותח את התקשורת איתם מחדש, שהם מבסוטים מהמתת איראן. הבנת נכון. כן. דניאל, הנה, אתה הולך לאמת לא לאח שלו. כי אם עכשיו תראה את ההודעות לעיתונות, סעודיה גינתה את המתקפה. וקטר גינתה את המתקפה. קטר, כן, כי היה לה יחסים עם איראן. והאמירויות? הנה, עכשיו רציתי לנסוע לאמירויות, לעשות איזה רעיון. מישהו אמר לי, תשמע, קצת לא נעים. שאתם תוקפים את האיראנים, בואו ניתן לזה לעבור. תראה את לואי שריף, הבחור הזה ברשת שמדבר. הוא התראיין אצלי בערביסטים, אמר לי פסוק מיהושע, מספר שופטים, לך בכוחך תושיע את עם ישראל. זה אומר לך, אתה בן של דוד המלך, מה קורה איתך? אתה בן של שלמה, לך תבנה את הר הבית. הוא אומר לי, אלה יודעים מה העניין. ויש את האחרים הצבועים במזרח. אתה תראה את ארדואן, הוא לא סובל את איראן, היא בגבול שלו, והיא מתנגדת לו, והוא סוני והם שיעים. אבל שישראל תוקפת, הוא רוצה להיות רשום שזה שהוא גינה. מה, אתה חושב שהאיראנים לא יודעים שהוא שקרן? אבל במזרח התיכון, תמיד מוטי קידר מסביר את זה. אני אומר אמת ואח שלו. מוטי קידר, כי הוא אקדמאי, הוא פרופסור, מסביר את זה בזה. יש מה שאני אומר, יש משהו שאני אומר, משהו שאני מסתיר, ומשהו שאני לא אומר לך כשאני מסתיר. שלוש שכבות. זהו, וכולם יודעים את זה. כולם יודעים את זה. זה ככה זה בחברות האלה, חברות הבושה, חברות השקר. ולכן, אל תתייחס לזה. תסתכל מהלכים. מי פתח במהלך צבאי נגד ישראל, מאז שתקפנו את האיראנים? לכאורה היו צריכים חיזבאללה... כן. חות'ים. חות'ים, כן. אבל החות'ים גם קודם אז. כן, זהו, לא חדש. הכל בסדר? קול דאון, ממשיכים. זהו. אמר, בסדר, אמר. יופי, אמר. אם הוא אמר, הנה היום חיזבאללה, אומרים, איך אתם מדברים? הודעה של חיזבאללה היום. החבר'ה מהסושיאל שאלו אותי איך, הם מעלים את זה, מה הפרופורציה שאני נותן. אז חיזבאללה אמרו, איך מעיזים לדבר למנהיג עליון, איש רוחני, כמו חמינאי בכזה זלזול? תראה איזה יופי של תגובה, מדהימה. אתם הייתם צריכים לראות עכשיו איזה 10,000 טילים לכיוון ישראל. אין לכם שום כוח, אתם מורתעים. מה אתה בא אומר לי? למה אתה מדבר ככה על עלי חמינאי? אחי, קיבלת את הכאפה שלך בשכונה, אתה בא אומר לי למה אתה מדבר ככה על הילד מי אתה? מי זה חיזבאללה? אז אמר, יופי, אמר. מה ג'ולני חושב על סוריה? על איראן? שותק, אומר יאללה, זר פרחים עליי למשרד רוה"מ. אחי, אנחנו כבר התפשטנו מכל הצביעות הזו. זה לא מעניין אותי מה אומרים באירופה. גם, אתה יודע מה, גם טראמפ, עם כל, תראה, תבחן את כל הציוצים שלו. פעם הוא בעד אהבה, פעם בעד שלום. אני אגמור אתכם, לא יודעים מה הוא עושה בפועל. בשתיקה לאט לאט, הוא נותן לנו גב. הוא כמו איזה אבא שאומר לילד, סליחה שאני בא מהעולם שלי, יש לי 8 ילדים, אני רואה המון הקבלה בין ילדים לחמאס. סליחה, ילדים מפעילים עליך טרור. הם רואים, אין אבא שליט, אז מתנגשים בו. אז יש קטע נאמר, אתה ישן. אז בא הילד אומר, אבא, מה אתה רוצה? באתי לבדוק אם אתה ישן. מה זה באתי לבדוק אם אני ישן? הערת אותי, באתי לבדוק אם אני ישן. זה כמו החלפת הסימים בלילה של החמאס. הם באו לבדוק אם אנחנו הרענים. מה הוא רוצה? הוא רוצה לראות איפה אתה. אם אתה איתו או נגדו או שאתה מנמנם. עכשיו טראמפ הוא מנמנם, ואנחנו כל פעם בודקים אם הוא איתנו או לא. בינתיים אנחנו מסדרים את הבית כמו שאנחנו רוצים. השינה שלו היא טובה לנו. הוא לא לקח צד, מעולה. עכשיו שהוא מתעורר, מה אנחנו צריכים איתו? ואז הם מעירים אותי, אבא, נפל לנו הכדור למטה, אתה יכול להביא לנו אותו? מה עשיתם פה? היינו בשקט, הייתם בשקט, סבבה. קחו. מה קרה פה? היה פה דיל, גנבנו מאחורי הגב שלך, אתה סובבת את הגב, אנחנו גנבנו קצת, אתה התעוררת, לא כעסת עלינו? איבן סטיבן. זה מה שקורה. ככה צריך לבדוק את השכונה. ולכן טראמפ גם מהסס להכניס כוח, כי הוא יודע שכוח זה בוץ. אבל אם נותנים לו את התוכנית שוואלה, פה, אין לך רצועת חוף, יהיה עזה וזה, אוקיי. בוץ בעזה פחות יהיה לו. בוץ באיראן, יש זיכרון היסטוריה, מסוקים על השגרירות, אל תכניס אותי לעניינים, אין בעיה. אבא, זה רק להביא לי את הכדור. איך? B-52, בום, פורדו, וזהו. ותגיד שסרנדר. הנה, כבר נראה טוב. אפשרי. אוקיי, תשמע, קודם כל זה חזק בטירוף, ואני פה, זה מרומם את רוחי. האם יש משהו שאתה חושב שצריך להגיד לעם ישראל בשעה הזאת, לקראת הימים הקרובים? הרי גם הרבה ממה שאנחנו מדברים, זה פה יומי. תראה, עם ישראל זה אחד החומרים הכי חזקים בעולם.
רק לראות את האהבה שיש פה אצל האנשים, את האחדות גורל, את נשיאת העיניים לטוב שאנחנו רוצים, זה דבר שמדהים אותי. אתה יודע שבצד כל הפרויקט שיש לי ערוץ טלגרם וערוץ וואטסאפ ופייסבוק, וקהילה שאני מתכנס איתם פעם בשבוע ולומד מזרח תיכון בזום, וערביסטים וחדשות, כל מה שאני עושה בתקשורת, אני מוסיף על זה גם תורה וחיזוק לעם ישראל החיילים. החיילים שלנו והמילואימניקים שלנו, זה הדבר הכי יקר בעולם. הם מדהימים, מדהימים. איזה כוח זה עם ישראל, מה יש בעם ישראל. אתה יודע, בקטעים שאני הכי שבור, אני אומר, תתעודד, אתה שייך לעם של הגיבורים הזה. אנחנו עם של גיבורים. נכון שההנהגות שלנו קצת באיזה תסביך שאני כבש או חגב, או אני מבין, אבל עם של גיבורים. אנחנו העם והצאצאים של אלה שיצאו מהמשרפות. אנחנו העם של אלה שהתפעלו 2000 שנה בגלות, ואנחנו באנו לארץ ישראל. אני לא הולך לפספס את זה. זו הסיבה שגם חזרתי בתשובה, שאני יודע שלילדים שלי אם לא יהיה אמונה, לא יוכלו לחיות פה. ואני אומר לך, העם הזה הוא מדהים מעל לכל דבר, הוא מעל הטבע. עכשיו סיימתי לראיין שייך מוסלמי שאומר לי, אתם נס, אתם עם בין 4,000 שנה עם פאר שתוקפים אותו 7 זירות, והוא קם לגורלו במלחמה נקייה. אנחנו לא שוחטים, אנחנו לא אונסים, אנחנו לא בוזזים, אנחנו רק רוצים מקום לחיות איתנו. יהודות לא רצתה שום דבר מזה. לעם ישראל אני אומר, תמשיכו. הכוח מתגלה. מתי הכוח מתגלה? שיש כאב. אחרי כאב יש רצון. אתה תראה דניאל מה יהיה במדינה הזו עוד 2 איזה פחות אחרי זה. אחרי איראן. איזה בום של כלכלה, איזה בום של בנייה, איזה בום של עשייה. קודם כל, אביתר בנאי, אנחנו דיברנו על דברים בפרק הנוסף שלנו, בהקשר של היהדות וזה, אבל אביתר בנאי יש לו ציטוט נהדר, תמיד לפני הגשם יש עננים שחורים. נכון, זה היהדות. כן. תמיד לפני הפרי יש קליפה. ויהי ערב, ויהי בוקר. ביהדות סופרים קודם כל את הערב. מה נכנס? היום מתחיל בערב. יש סיפור בגמרא על עיזים שהולכות, שחורות לפני הלבנות. שואל אותו רבי יוחנן, למה שחור? קודם הקושי, אחר כך הזה. כי אם אני אתן לך רק את הסוכר, אז זה סיוע הומניטרי, אתה לא תתאמץ, אתה אפילו תפגע בי. דרכה של הרוחניות, רבי נחמן אומר, הירידה היא תכלית העלייה. לכאורה, מה פתאום? ירידה לצורך עלייה. מה זה תכלית העלייה? הוא אומר לך, ירידה היא תכלית העלייה. תחשוב, זה דבר מדהים ברוחניות. אם לא נפלת, אין לך סיכוי לקום. למה יש בעלי תשובה שעשו את כל החטאים והלכו אחרי רחוק, הם מתחו קפיץ. ואז פוינג, ואז הם נהיים הכי... כל אחד יש לו קפיץ, גם אתה מותח קפיץ עכשיו, ואתה תעוף איתו. כי זו דרכה של המציאות. כמה ירדת, ככה תעלה. בגלל זה, מי שלא פוחד לרדת, הוא יעלה הכי גבוה. וואו. ואם ישראל הגיע לתחתיות עם הפלסטינים והשביעי באוקטובר, אנחנו במגמת עלייה מדהימה. לא בגלל מנהיג כזה או אחר, בגלל שאנחנו עם שמחובר ליסוד ולשורש הכי חזק בעולם, למי שברא אותו. והבטיח לו שהוא עם סגולה, אני מבין שזה לא אוהבים את זה, אבל מה לעשות? אני גם מסביר את זה לילדים שלי. שואלים אותי, אבא, למה לא אוהבים אותנו בעולם? ככה, קיבלנו מתנות. יש לנו את התורה שלנו, יש לנו את השבת שלנו, את המצוות שלנו, יש לנו קשר עם בורא עולם. אם אני לא הייתי יהודי, הייתי מקנא ביהודים. ואני מבין למה שונאים יהודים. מבין? אז מאחר וכבר אני יהודי, וברוך השם, אז, ולקח לי המון זמן ללמוד את זה, עם כמה רובים עם קנים לראש, אז אני גאה להיות בעם הזה. ואני אומר לך, שהעם הזה יעבור את זה. תכלס, אני מחזק את העם, והם מחזקים אותי. כמה סיפורים אני שומע, אתה יודע, סיפורים שהם לא סיפורים תקשורתיים. אחי, הלכתי פה, הנה יש לי חבר, הבן שלו נפצע עכשיו בנמר השבוע הזה בעזה, המחלקות האלה של בתל השומר של באתי, אני רואה בחור עם 2 פרוטזות ויד מגבעתי, בחור אין לו עוד זקן, ילד יפיוף. הוא אומר לי, למה אתה לא מחייך שאתה רואה אותי? אמרתי לו, מחילה, קצת מביא. הוא אומר לי, עכשיו ברכתי שיחיינו על הפרוטזות. מה זה העם הזה? העם הזה שנלחם בשביל אוקטובר. אנשים הפשוטים של שדרות, של נתיבות של הקיבוצים. העם הזה שנלחם בעזה, זה ילדי גיבורים. הם יחזרו, תהיה פה הנהגה, גם תשנה את דעתך על ההנהגה. היום כל ההנהגה, מה זה פוליטיקאים? כשאנחנו היינו באוניברסיטה, הטובים הלכו להייטק, הפחות טובים הלכו להיות... באקדמיה נשארו, הלכו לעיתונות, והכי הכי פחות טובים לאן הלכו לכנסת. כי מה... חד משמעית ככה. נכון? ההנהגה שלנו זה לא מה שאתה מתגאה, אתה תגיע למצב שאתה תתגאה. יחזרו מילואימניקים לפה, יחזרו סדירים לפה, וילכו להנהיג לא בקטע של צו 8. אנחנו צריכים ניקיון גם בהנהגה, ואתה תראה את זה. איך? קודם כל תחזור לשורש שלך. יהודי. יהודי, שוב, לא אמרתי לך דתי, אין מצווה להיות דתי, יש מצווה להיות יהודי. מי שאתה,
לך עם החלום שלך, ולכן אני סומך על הדור הבא, שהוא אוטוטו יוצא מעזה, הוא יצא, אין ברירה. הוא ראה מה זה עזה. אני סומך ובטוח. מי שראה מלחמה בחייו, יכול להגיע לשלום פנימי. ויהיה לנו שלום פנימי גם בתוכנו. זה קורה, הנה עובדה. תראה במלחמה הזו. לכן אני כל כך אופטימי לגבי העם הזה. אני יכול לחזק אותו, אני מתחזק מהעם הזה. זה מחזק בטירוף בנוגע לבאמת כל התקופה הקרובה שעומדת להיות, ובלונגרן, מה בהקשר לימים הקרובים? אין ייאוש בעולם כלל, ואני חושב שהמגמות האלה, עם כל הכבוד, הן לא יכולות להסתיים. אתה יודע, זה יום פה, יום שם, עדיין זו מלחמה קצרה. מאוד. אנחנו עכשיו נכנסים ליום בלילה זה יהיה היום השביעי. כן. שוב, 6 הימים, נכון, פרופורציות, 600 ימים בעזה. כן. המלחמה הזו לא יכולה להיות ארוכה, היא לא נבנתה ככזו, היא לא התחילה ככזו. עזה התחילה כמלחמת, אתה יודע, אין מה לעשות, זה היה הרצי, זה הצבא, זה היה ביבי שאתה יודע, שלא ידע בכלל לתעדף, מה לעשות, בסדר, נגררנו. פה זה לא יכול לקרות. אם לא אנחנו, אז האיראנים. משהו יקרה, מישהו יקרוס קודם, כי התחילה בקרב של נוקאוטים, זה כמו קרב אגרוף שאין. או שאתה עכשיו עושים צלצול, והוא קם, וזהו, ואין יותר אש, אבל הוא קם, או שאין צלצול, יהיה נוקאוט, ואז לא צריך הסכם. טוב, אז אנחנו פה נסיים. תודה רבה לך שהגעת להשלמה הזאת, זה באמת לא יאמן שעשינו את זה. תמיד אני שמח להקשבה שלך, ואמרתי לך שעיקר אדם ניכר בשאלותיו בהקשבה. לגמרי. ממש תודה לכל מי תצרף, שמקשיב. אתה יודע, את כל הדברים, יש לי ערוץ וואטסאפ, ערוץ טלגרם, יש לי קהילה, יש לי וובינר זה חינמי. קורה, הוובינר? כן, בטח. וובינר יום שלישי, תצטרף גם אתה, נשלח לך קישור. בשמחה. איך לנצח? בדיוק בהמשך לשאלה שלך, אבל עם שעה הסבר, איך מנצחים? ג'יהאד. מה הכלל הראשון של הבנת הכלי מלחמתי שמפעילים עליך? מדהים. וזה גם לשאלתך, הבנו מה איראן מפעילה ואנחנו יכולים לנצח. זה וובינר פתוח, אפשר להירשם, וזה חינמי. כן, גם הספרים יהיו פה. גם הספרים, כן, אמרתי לכם. כן, אמרתי זה לכם. ג'יהאד, יש מהדורה עכשיו מעודכנת. קיצור, יש הכל, רק לפקוח עיניים ולרצות. תודה רבה, צבי. תודה רבה, אחי יקר.